בתוך הארגון בעצם יש לה השפעה חברתית כללית על כל אחד מאיתנו, וזה אחד האלמנטים המאוד מאוד מעניינים שיהיה לנו לשמוע היום בכל אחד מההרצאות. יפתח כמובן את הוובינר רז אייפרמן הגדול מכולם, שייתן לנו את כמה מושגים בסיסיים ראשונים וקצת מתקדמים יותר לגבי מהי טרנספורמציה דיגיטלית, איך היא משפיעה על הארגון, השינוי שלה גם כלפי חוץ, המודלים עסקיים וכן הלאה. אבל קצת רגע לפני שאנחנו מתחילים את הוובינר, אני רוצה להזמין את בועז שפיר, שהוא בעצם סמנכ"ל הלשכה, להציג את הלשכה בכמה מילים. בועז, שלך. תודה רבה אלון, חצי שנייה אשתף את המסך שלי, נראה שכל האימונים אכן הצליחו. רגע אחד. זהו, אני בסדר, אתם רואים את זה בצורת המצגת? אתה מצוין. מעולה. אז שוב ברוכים הבאים, אנחנו שמחים, הלשכה לטכנולוגיות המידע שמחה לארח אתכם בוובינר של מרכז המצוינות חדשנות. כמה מילים על הלשכה למי שעדיין לא מכיר, אז ומי שלא יודע, אז הלשכה היא עמותה ציבורית שלמעשה מהווה, אנחנו רוצים להגדיר את עצמנו כבית מקצועי לקהיליית ההייטק בישראל. אנחנו מהווים איזושהי פלטפורמה לפעילויות ומפגשים מקצועיים, עסקיים וחברתיים, בכל מה שקשור לקהילה. במסגרת הזו אנחנו בעצם פועלים באמצעות פורומים, מועדונים ומרכזי מצוינות. יש לנו נכון היום 10 מרכזי מצוינות ב10 תחומים שונים, כמו שאתם יכולים לראות, מדאטה אינוביישן, דרך סייבר, מולטימדיה ועוד, ובנוסף על כך יש לנו 4 מועדונים, ממועדון המנהלים הבכירים שלנו אקסקלוסיבי, דרך פורום המנמרים הממשלתי, פורום מנהלי התשתיות, פורום המנטורים והחדשנות בהובלת אלון, בפורום נשים בטכנולוגיה. כל הפעילות של הלשכה למעשה מתבססת, או האורגנים שלהם סביב אותם מרכזי מצוינות ואותם פורומים. כאשר בעצם בפרקטיקה של החיים, מה שאנחנו עוסקים בו זה התחומים שמוצגים, סליחה, בפניכם כרגע, אנחנו עוסקים בשיתוף ידע באמצעות ניוזלטר, פרסומים מקצועיים, פורטל ידע, יש לנו מאגר של מרצים ויועצים, אנחנו מפעילים את מרכזי המצוינות והפורומים המקצועיים, אנחנו מקיימים כנסים וימי עיון, עוד רגע אני טיפה ארחיב על זה, אנחנו לוקחים חלק ונותנים הסמכות מקצועיות לגופים איתם גופים אקדמיים, ובעצם זו ליבת העשייה שלנו. קצת על הדברים שעשינו בשנה שעברה, שנת 2020, שנת הקורונה תפסה אותנו כמו את כל המדינה וכל העולם בעצם קצת בהפתעה, אבל אנחנו התעשתנו מהר מאוד והצלחנו למעשה במהלך השנה לקיים סדר גודל של למעלה מ-50 מפגשים מקוונים של כל מרכזי המצוינות שלנו, כאשר השיא שלנו היה בנובמבר בוועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, למעלה מ-2,400 משתתפים, סליחה, בוועידה וירטואלית שהיה אירוע יוצא מן הכלל. אגב, כל התכנים, כולל תכני הוועידה, נמצאים באתר היוטיוב שלנו. שנת 2021, כמו שאתם רואים, הלוח לא מתרוקן, להפך הוא אפילו מתמלא. אנחנו ממשיכים באותה תנופה, באותו קצב, עם מגוון גדול מאוד של אירועים ומפגשים. התקופה האחרונה מאפשרת לנו להפוך כבר חלק גדול מהמפגשים שלנו, לחזור ולהיות מפגשים פיזיים, לטובת כל אלה שמתגעגעים קצת למגע האישי, קצת לצאת מהבית, אז גם את זה תוכלו לקבל אצלנו. כמובן שהכל נמצא, כל מי שחבר מקבל את הניוזלטר שלנו, מקבל את העדכונים לגבי כל האירועים. הלשכה שלנו במספרים, וגם לשמחתי, השקף הזה ככל שאנחנו מעדכנים אותו, הוא אף פעם לא מספיק מעודכן, אז יש לנו היום למעלה מ-40,000 חברים בחברות אישית בלשכה, למעלה מ-80 חברות וארגונים שחברים בחברות תאגידית, סליחה, כמו שאמרתי, 10 מרכזי מצוינות, 2 חדשים בדרך, והדסאפ לגבי הוועידה השנתית שלנו, שהייתה הוועידה המוצלחת שהייתה שנה שעברה, אנחנו עושים את כל המאמצים להתעלות עליה, ולקיים ועידה מוצלחת לא פחות ואף יותר. אני מניח שפרטים לכך אנחנו נפרסם בתקופה הקרובה. איך מצטרפים אלינו? שתי אפשרויות, דרך אתר האינטרנט של הלשכה, אפשר להצטרף בחברות אישית, אפשר להצטרף בחברות ארגונית, האתר בסך הכל מאוד מאוד ברור, אפשר להיכנס ולהירשם. יש שם פרטים לטובת כל מי שירצה לשאול שאלות, לקבל פרטים נוספים, אנחנו נשמח לסייע.
זהו, אז שוב אני אסיים בזה, אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אתכם, אני מאחל לכם שיהיה לכם מפגש מוצלח, תודה רבה והמשך ערב נעים. אלון, חזרה אליך. תודה רבה בועז, היה מצוין וממוקד, אני מאוד מודה לך. אני רוצה ברשותכם להציג כמה מילים את הוובינר של היום. אנחנו, כמו שאמרנו, מדברים על אימפקט סביבתי של טרנספורמציה דיגיטלית בחברות אנטרפרייז. החברות הגדולות באמת שיש היום בשוק, וככל שאנחנו מכירים את כל נושא האימפקט החברתי, אנחנו, של חברות גדולות שתמיד יכולות לשנות, אנחנו לא תמיד יודעים שגם שינויים פנימיים בתוך הארגון, ובטח ובטח שינויים של טרנספורמציה דיגיטלית, יכולים לעשות שינוי מיידי ורחב מאוד, עם השפעה רחבה מאוד על כל אחד מאיתנו. וברור, כשמדובר בחברות שהן חברות תשתית, חברות גדולות, חברות שמסוגלות לייצר הרבה מאוד פעילות מסביב, וההשפעה שלהם מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת, המרחב שאנחנו חיים בו מושפע על ידיהם בכל רגע נתון. אנחנו נתחיל עם רז, שידבר על האתגר הרב-ממדי, מודלים עסקיים חדשנים שמשלבים חדשנות, בתוך כל התהליך הזה של טרנספורמציה דיגיטלית, הדגש כמובן הוא על ההשפעה של הטרנספורמציה הדיגיטלית, וזה איזשהו יהיה הרצאת מבוא שתכניס אותנו לתוך העולם. לאחר מכן יעלה ליצח דמביצקי, סמנכ"ל טכנולוגיות וחדשנות ומשנה למנכ"ל נתיבי איילון. בהמשך כמובן אני אציג אותם בצורה מאוד ישירה, אבל אני פשוט רוצה שתקבלו את התמונה הכללית. הוא ידבר על המרחב התחבורתי החכם, מעבר מסילת כבישים למהפכת חיישנים, מידע וניהול ביקושים. ניהול ביקושים הוא תהליך מאוד מעניין שעליו יש הרבה מאוד טרנספורמציה בתוך חברת נתיבי איילון. צביה ברון, מנהלת החדשנות של חברת חשמל, תדבר בעצם על עולם האנרגיה, על מהפכת המידע, על השילוב בין השתיים, ובסופו של דבר זה משפיע עלינו, אנחנו רואים את זה דרך אגב בכל הרחובות מסביב, עם כל האנרגיות המתחדשות והמשתנות שאנחנו מתחילים להשתמש בהן. ויסיים איתנו אייל בן אמרם, סמנכ"ל בכיר מערכות מידע בחברת צים, שבעצם ידבר על הטרנספורמציה הדיגיטלית בחברה כל כך גדולה, סמארט צ'יפים. ורגע לפני שהתחלנו את התוכנית, אז מה שאייל בעצם מדבר על כך, על עליית ביקושים כל כך גדולה, שעכשיו החברה צריכה את כל אותם טרנספורמציות כדי לענות לביקושים האלו, אבל במקביל כל הטרנספורמציות האלו משפיעות חזרה על השוק. אז אני שמח לראות את כולם כאן, ושמח להציג את רז, יועץ טרנספורמציה דיגיטלית בכיר, דירקטור בכיר בחברת BDO, רז שלך, תודה רבה, ואנחנו איתך. תודה רבה. שנייה אחת, רק אני אעלה את המצגת. מתנצל על הצרידות הקלה, אבל זה מה יש. אוקיי. אז אני כאמור עובד כיועץ לתחום של טרנספורמציה דיגיטלית בחברת BDO, באשכול הדיגיטלי, ב-BDO דיגיטל, מלמד במספר תוכניות MBA במכללות, דירקטור בחברת מנורה מבטחים ביטוח, ולכבוד הוא לי להיות פה עם חבורה כל כך נכבדה של מרצים מארגונים כל כך גדולים וחשובים. באמת המטרה שלי תוך כמה רגעים לתת לכם איזשהו overview, איזושהי תמונת על, ורשותכם נוותר על זה. אנחנו כולנו שמענו, אנחנו מכירים, אנחנו בתוך מהפכה, ולא במקרה קוראים לזה מהפכה תעשייתית, כי אנחנו משנים, הטכנולוגיות האלה משנות את האנושות. את הצורה שבה האנושות חיה, את הצורה שבה האנושות עושה עסקים, הצורה שבה אנשים מתקשרים אחד עם השני, וכך הלאה וכך הלאה. אחד המוקדים או אחד המיקודים החשובים של הטרנספורמציה הזאת, זה כל המושג של אינטליג'נס שמיד נדבר עליו. הפרדיגמה הדיגיטלית שכולנו מבינים שהיא שונה מהעידן הקודם, היא הפרדיגמה ש אומרת שדאטה נמצא בכל מקום, משודר מכל מקום, והוא מהווה בעצם את הנפט החדש, כמו שאנחנו קוראים לו, של העידן הדיגיטלי. הכל מקושר באמצעות רשתות ה-IoT, אינטרנט,
בעצם אנחנו מסוגלים היום לקשר כל עמוד תאורה וכל סנסור למערך האינטרנט, והרוב יושב בעולם הקלאוד, לא הכל, אבל קלאוד הוא הכיוון ללא ספק. והאובייקטים שאנחנו מדברים עליהם הופכים ליותר ויותר חכמים על ידי זה שיש להם רכיבי AI, ML וכדומה. וכמובן בתוך כל המערך הזה בליבה שלו נמצא המעבד, הצ'יפ, שמסוגל בעצם לבצע קומפיוט בכל אחד מהדברים האלה. זה הפרדיגמה, זה הדברים, ועכשיו הארגון צריך לראות איך הוא משתלב בתוך הפרדיגמה הזאת, ואיך הפרדיגמה הזאת משפיעה גם על הלקוחות שלו. הטרנספורמציה הדיגיטלית היא, יש כמה הגדרות, אני בחרתי פה בהגדרה שלקחתי אותה מאוניברסיטת IMD בשוויץ, אוסף מתואם של שינויים עסקיים ארגוניים, ואני אדגיש משמעותיים, שמתבססים על רתימה של יישום של טכנולוגיות דיגיטליות, במטרה להתאים את הארגון לעשיית עסקים בעידן הדיגיטלי, והתחומים שבהם אנחנו עוסקים זה שיפור חוויית לקוח, שיפור התהליכים העסקיים, מודלים עסקיים חדשים, זה אחד הצימוקים הייתי קורא לזה, או הדובדבן שעל הקצפת, להפוך את הארגון לארגון גמיש, כי אתה לא יכול להיות בעידן הדיגיטלי כאשר אתה ממשיך לעבוד בשיטות העבודה הישנות, וכמובן בכל מקום, לאן שלא תסתכל, הנושא חדשנות הופך להיות לחלק אינטגרלי של כל הסביבה העסקית החדשה. המסע הדיגיטלי לא התחיל אתמול, הוא גם לא התחיל ברגע שהתחלנו לדבר על המהפכה התעשייתית הרביעית, אלא הוא התחיל לפני כ-60-70 שנה, והוא התחיל מזה שאנחנו עסקנו בדיגיטיזציה, שבו בדרך כלל עברנו מפורמטים אנלוגיים לפורמטים דיגיטליים, אם זה מסמכים, ואם זה מפות, ואם זה מוזיקה, וכל מיני מושגים. המונח השני הוא דיגיטליזציה. דיגיטליזציה היא כבר השימוש בטכנולוגיות דיגיטליות ונתונים, כדי לשנות ולשפר את התהליכים בארגון. כלומר, הרבה פעמים אנחנו שומעים אנשים, עשינו דיגיטציה, לא, כנראה מה שעשיתם זה דיגיטליזציה, אם רוצים להיות מדויקים. והנושא האחרון, השלב הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, וכמו שאתם רואים שלב 4, שמתי סימן שאלה, אני לא בדיוק יודע להגיד מה הוא הולך להיות, אבל הטרנספורמציה הדיגיטלית, חלק מהייחוד שלה שהיא מתמקדת ומסתכלת על המודל העסקי הקיים ומחפשת מודלים עסקיים חדשים. זה דורש תכונות מיוחדות בארגון של מצד אחד לדעת לתפעל את המודל העסקי הקיים, לייעל אותו, לשפר אותו, לעשות לו אופטימיזציה, אבל מצד שני גם להסתכל על המודלים עסקיים חדשנים שהם שונים מהמודל העסקי הקיים. זה המסע הדיגיטלי. מה שחשוב להבין שכשאומרים טרנספורמציה דיגיטלית, זה לא סוג אחד של פרויקטים או סוג אחד של מיזמים. ניתן בהחלט להסתכל על איזשהו רצף שמתחיל מפרויקטי דיגיטליזציה, שבהם אנחנו משפרים את המודל העסקי הקיים, למודלים חדשים וחדשנים על ידי שימוש בטכנולוגיות דיגיטליות. אני מאוד אוהב להשתמש במונח של fixing the past and creating the future. אוקיי, אנחנו משפרים את העבר, אבל מייצרים את העתיד. והעבר והעתיד הם לא בדיוק אותו דבר, נראה מיד את ההבדלים ביניהם. למה זה בכלל כזה מאתגר? מה הסיפור? הסיפור הוא, התרשים הזה נותן לנו במבט אחד את האתגר. כל הזמן מופיעות טכנולוגיות דיגיטליות, הן יוצאות בקצבים בלתי נתפסים, ולכן אנחנו קוראים לזה עידן הטכנולוגיות האקספוננציאליות. הארגונים שלנו לא מסוגלים לעכל את הקצב הבלתי פוסק הזה של הטכנולוגיות הדיגיטליות, מסיבות של התנגדות של אנשים, מבנים ארגונים כבדים וקשה לשנות אותם, חשש מהשינוי,
תמיד קיים, אינרציה של הקיים, ולכן הסכנה הגדולה שהולך ומתפתח פה איזשהו פער, פער דיגיטלי, שאגב, הוא גם הזדמנות, הוא לא רק איום, אלא דרך הפער הזה שהולך ונפתח, לפעמים מתחרים יכולים להיכנס ולייצר מודלים חדשים שהארגון הקיים כבר לא מצליח לייצר, לכן אנחנו הרבה פעמים משתמשים במונח disruption, ערעור. אחד התרשימים החשובים של העידן הדיגיטלי נמצא פה. כל טכנולוגיה, כל מודל עסקי, כל מוצר עובר פחות או יותר את השלב הזה שאנחנו קוראים לו עקומת ה-S, שהוא מייצג את כמות ההכנסות שאנחנו רואים מהמוצר, בהתחלה מעט, לאט לאט זה צומח, לאט לאט אנחנו מתחילים לראות שיש האטה, ובשלב מסוים אנחנו מגיעים לזה שכבר המוצר, המודל, הטכנולוגיה, כבר לא מצליחה יותר להביא עוד ועוד הכנסות. והסיבה לכך היא בין היתר, כי מגיע הגל הבא. יש גלים, מאחורי הגל הזה יהיה עוד גל ועוד גל, ולכן יש פה אזור, שאני קורא לו אזור הדילמה, שבו ארגון צריך להבין מה הוא עושה. האם הוא נשאר ממוקד במודל העסקי הקיים, ומנסה למצות אותו ולמקסם את ההכנסות ממנו ככל שהוא יכול. אגב, מתוך ידיעה ברורה שאין סיכוי לעשות את זה לאורך זמן רב מדי, או שהוא בעצמו מתחיל להשקיע ברעיונות ומודלים חדשים, במידה מסוימת עושה disruption אפילו לעצמו. זה אזור מאוד מורכב שלפעמים חברות נכשלות באזור הזה, ואני לא אחזור על הדוגמאות של קודאק, בלוקבאסטר, בורדרס, כל הדוגמאות המפורסמות שלא הצליחו לחצות את אזור הדילמה ולהמשיך לעבוד על העקומות S הבאות. יש כאלה שקוראים לזה עקומת S מספר 1, עקומת S מספר 2, וארגונים צריכים לדעת לעבור עם שתי העקומות האלה. אני גם אוהב מאוד להשתמש במונח שלא ניתן לעצור את הגלים. אוקיי, מי שמכם עמד על חוף הים וניסה, לא הצליח. אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה ללמוד כיצד לגלוש. וזה מה שארגונים בעידן הדיגיטלי צריכים לדעת. לא לנסות להגיד, אוקיי, אצלנו לא יהיה עוד S, אנחנו נצליח לעבוד עם העקומה הזאת עד אינסוף. אין סיכוי. אז מה אנחנו צריכים לעשות? זה ללמוד לגלוש, במילים אחרות, לעשות טרנספורמציה דיגיטלית. הטרנספורמציה הדיגיטלית היא ללא ספק אתגר מהגדולים שיש לארגונים. זה לא עוד פרויקט, אלא זה תוכנית מורכבת שנוגעת כמעט בכל ההיבטים של הארגון, באסטרטגיה, באנשים ובתרבות הארגונית, בחוויית הלקוח שאנחנו מספקים ללקוחות, התהליכים העסקיים שאיתם אנחנו משתמשים, מודלים עסקיים, דיברתי על זה, נתונים ואנליטיקה ללא ספק היום הפך לאחד מאבני הבניין הכי חשובים של הטרנספורמציה הדיגיטלית. כל התשתית הדיגיטלית שלנו שצריכה להיות מסוגלת לקלוט טכנולוגיות חדשות ולעשות אינטגרציה בין הישן לבין החדש ולאפשר את החוויות החדשות. ולא פחות חשוב חוויית העובד, כי העובד הוא זה שמסוגל בסופו של דבר לספק את החוויות ללקוח החדש, למודלים העסקיים החדשים וכדומה. יש פה שמונה מימדים שארגון שמתעלם מהם וממוקד כולו בטכנולוגיה, בחלק הזה, מפספס בגדול. כי אנחנו צריכים לדעת לטפל בו זמנית בכל המימדים האלה, וזה האתגר הגדול של הטרנספורמציה הדיגיטלית. יש לנו כלי שנקרא בשם בגרות דיגיטלית, שמאפשר לנו לקחת את כל אחד משמונת המימדים האלה, ולמדוד היכן, עד כמה אנחנו מוכנים לאתגר הזה, על ידי איזה שהם שאלונים, ויכולת לנסות למדוד מרמה אחת שאומר לא מיושם, עד לרמה שהוא מיושם באופן מלא. אם אנחנו נשאל שאלונים על כל המימדים האלה, נקבל בסופו של דבר איזה גרף מהסוג הזה, מין גרף הקביש כזה,
שיכול לתת לנו במבט אחד את המצב של רמת המוכנות של הארגון בכל אחד משמונת הממדים, ולא להיות ממוקדים אך ורק בטכנולוגיה, שלצערי לא מעט ארגונים מתבלבלים וחושבים שטרנספורמציה דיגיטלית, הדגש הוא על הדיגיטלי, ואני טוען שהדגש הוא על הטרנספורמציה, וזה לא אותו דבר. לסיום, אני רוצה רק לתת איזשהו case study, רק כדי לתת את ההבחנה. חברת דייקין היא חברה יפנית גדולה מאוד, מייצרת מזגנים, משך שנים רבות מוכרת אותם כמזגן, כמו שאנחנו רגילים לקנות מהחברות הישראליות, כמה אלפי שקלים, התקנה, והמזגן הוא שלנו, וכך זה עובד. הם יצאו לא כל כך מזמן בתוכנית שנקראת אוויר כשירות, Air as a Service. הכוונה שלהם היא למכור, בעצם לא למכור את המזגן, המזגן נשאר שלהם, הוא בעצם במין סטטוס של ליסינג כזה, כאשר החיוב של הלקוח מתבצע על פי כמות האוויר הקר או החם, תלוי בעונה, שהמזגן של חברת דייקין מספק ללקוחות. זה מאפשר ללקוחות, אפרופו אימפקט חברתי, זה מאפשר ללקוחות ניצול יותר חכם ויותר מושכל של המשאב הזה שנקרא מזגן, כי אתה משלם על פי צריכה, ואם אתה לא צריך אז כדאי לא להחזיק את המזגן. יש לזה אימפקט על צריכת החשמל, על עוד הרבה הרבה דברים אחרים. אז תראו איך חברה שמייצרת מוצר שנקרא מזגן, עברה בעצם למוצר שהוא בעצם שירות. לא כל כך מוצר, אלא הוא שירות. From, מה שנקרא, from a product to a service, אוקיי? דוגמה אחרת היא חברת רולס-רויס. חברה שמייצרת את המנועים הסילונים הגדולים, המורכבים, שמורכבים על חלק גדול ממטוסי העולם, והיא התחילה כבר לפני כמה שנים טובות להפסיק למכור מנועים. אגב, מי שרוצה עדיין יכול לקנות מנוע. אגב, כמו בדייקין, גם מי שרוצה לקנות מזגן יוכל לקנות מזגן, אבל ליד המודל העסקי הקיים, הם פיתחו מודל עסקי חדש. והמודל העסקי החדש של רולס-רויס נקרא בשם Power by the Hour. כלומר, החיוב הוא פר שעת טיסה. כלומר, המנוע נשאר רשום בספרים של רולס-רויס, לא בספרים של אלעד. כלומר, ההוצאה הופכת מהוצאה הונית להוצאה טיפולית, קאפקס מה שנקרא, והחיוב מתבצע על פי כמות הזמן שמנוע, כל מנוע, במנועים יש כמה כאלה, כל מנוע על פי הזמן שהוא מטיס את המטוסים של אותה חברת תעופה. שימו לב, שינוי משמעותי כאשר התחזוקה של המנוע עברה לאחריות של חברת רולס-רויס, היא יודעת לנהל בצורה הרבה יותר חכמה את התחזוקה. זה לא רק preventive maintenance, זה גם predictive maintenance, כי אנחנו מסוגלים באמצעות אנליטיקה ודאטה ו-IoT לדעת בצורה הרבה יותר טובה אם בכלל צריך להחליף איזשהו חלק מנוע או לא. עד עכשיו היו 10,000 שעות, יאללה, מפרקים ומתחילים להחליף. אולי אין צורך. אז יש פה אימפקט גם חברתי במובן של צריכה יותר חכמה של חלקי חילוף וכך הלאה. אני אעצור כאן. רצתי במהירות מאוד גדולה, מקווה שעמדתי בזמנים אלון. לא היית צריך להעיז בי אפילו. מה שחשוב להבין, ואני מאוד אוהב את האמירה הזאת של פרופסור פיטר דרוקר, שנאמרה לפני המון המון שנים, אנחנו נמצאים בעידן של טורבולנס, של שערות, של מערבולת. ובעידן כזה של מערבולת, הסכנה הכי גדולה היא לא המערבולת, אלא הסכנה הכי גדולה היא לפעול עם הלוגיקה של יסטר, של אתמול. כלומר, לא להבין שיש פה מערבולת, ולא להתאים את הארגון שלנו לסביבה הסוערת, הדיסרפטיב החדשה שאנחנו רואים. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, תודה רבה לך רז, אני מאוד מודה לך.
אני חושב ששמנו היטב לב לכך, רז, אם תוכל רק להוריד את השיתוף, שמנו לב לכך שהיכולת האמיתית של ארגון בעצם תמונה, היכולת העסקית תמונה ביכולת שלו להתגמש, להבין את הסביבה ולייצר תהליך אמיתי, לא רק של שינוי פנימי, אלא גם של שינוי עסקי. אז מכאן, ברשותכם, אני רוצה לעבור לאליצח דמבינסקי, סמנכ"ל טכנולוגיות וחדשנות ומשנה למנכ"ל נתיבי איילון, שידבר על מרחב תחבורתי חכם, מעבר מסלילת כבישים למהפכת חיישנים, מידע וניהול ביקושים. אליצח, אנחנו איתך. אז קודם כל צהריים טובים אלון ותודה על ההזדמנות. ברבע שעה 20 דקות הקרובות, רוצה לתאר לכם שני תהליכים, אחד מעולם שהוא בעצם עולם של נורטק, שהוא היה עולם אספלטי של כבישים מאוד מאוד טיפשים נקרא להם, לאיך היום העולם הזה כולו הולך ולאט לאט אנחנו מתקדמים לעולם דיגיטלי, מהפכה דיגיטלית שעוברת על כבישי ישראל. מקווה שאתם רואים את המצגת. אתם רואים את זה במוד הצגה רק? לא, לא, זה לא במוד הצגה. לא, לא, זה, אתה צריך להחליף את המצגה, כן. עבור בין תצוגת מגיש. או, עכשיו רואים. אז בעצם אני קצת אנסה לשבור קודם כל איזושהי פרדיגמה, אנחנו נורא נורא רוצים להילחם בפקקים, אבל הפקקים היא בעצם הצלחת האנושות. ולמה אני בא ואומר את זה? סתם כרקע תחבורתי. לאיפה רוצים להגיע? איפה יש פקקים? למקומות שהם מעניינים. מה מעניין? מרכז תל אביב מאוד מאוד מעניין, מרכז לונדון הוא מעניין, ניו יורק היא מעניינת. בעצם אם תשימו לב, אני כנראה לא אחדש לכם כלום, שבכל מקום שהוא מעניין, יש פקקים, כשיש הצלחה חברתית, הצלחה תרבותית, הצלחה תעשייתית. אני לא, זה סתם, זה הרצאה של... איפה שיש יותר פקקים, יש יותר ביקושים. אנחנו תמיד רוצים... אנחנו תמיד רוצים להגיע למקומות שהם מאוד מאוד מעניינים. את הפקקים האלה, אנחנו לא פותרים, אף מקום בעולם לא פותר את הפקקים, וגם האמת, שלא כל כך אפשר לפתור את הפקקים, כי מקום שאין בו פקקים הוא מקום לא מעניין. כן אפשר לבוא ולהגיד שברור שיש הרבה מאוד דרכים לשפר את עולם הפקקים, אולי לתחבורה ציבורית יעילה, רכבות, אוטובוסים, רכבות קלות, המון המון דרכים כדי להקל, אבל את הפקקים אי אפשר לפתור. אפשר לנהל את הפקקים, איך עושים את זה? אז לקח הרבה מאוד שנים, והרבה מאוד גופים ואנשים חכמים, והדרך היחידה לנהל את עולם הפקקים היא באמצעות נתונים. כי הנתונים האלה, תכף נראה בכמה דוגמאות, מאפשרים לנו לנהל צמתים, לנהל רמזורים, אבל גם כדי לנהל רמזור, ותכף נראה את זה, צריך הרבה מאוד נתונים. אז מה בעצם המרחב, מהו המרחב התחבורתי החכם? אז מרחב תחבורתי חכם הוא מרחב שמקבל נתונים מג'י-פי-אסים שקיימים ברכבים, ממצלמות, מחיישנים, ממקאמים, כשהכל בסוף מבוסס תווך של תשתית ברובה סלולר, בחלקה תשתיות פיזיות, כמו במקרה שאנחנו ציינו של 5G, כל הדבר הזה כשהוא מחובר ביחד מייצר לנו המון המון דאטה שמאפשרת לנו לנהל ביקושים. מה זה לנהל ביקושים? לנהל ביקושים זה נתיבים מנוהלים, מה שנקרא כמו שיש כביש 6, הנתיב המהיר, הנתיבים המהירים הבאים שחברת נתיבי איילון מקדמת, ועוד הרבה פרויקטים למעשה שמשרד התחבורה מקדם באמצעות חברת נתיבי איילון. ניהול תחבורתי יעיל, זאת אומרת שיהיו פאות, ותכף נראה כמה דוגמאות, שאנשים לא עומדים ברמזור כשהוא אדום. תכנון תחבורתי חדש, אני לא בטוח שאתם יודעים, אבל עד לפני... לא הרבה שנים, איך תכננו קווי אוטובוס? לקחו נתונים של הלמ"ס ועוד כל מיני סקרים שעשו, וכך תכננו קווי אוטובוס. היום הרשות לתחבורה ציבורית עושה את זה בצורה הרבה יותר חכמה. היא מתבססת גם על כל מה שתיארתי, אבל היא מתבססת גם על המון נתוני זמן אמת, כשהכל בראייה, ואני חייב להגיד שככה היום המדינה מסתכלת על זה, בראייה של מה אזרח צריך, זאת אומרת מה בסוף מבקש אזרח, מתייחסים היום לכל משתמש דרך למעשה כלקוח. יש פה דוגמה של איזשהו מערכת של נתונים, אז אם פעם, כמו שאמרתי, אספו סקרים ולקחו נתונים מכל מיני מקורות שרובם היו סטטיים, אז היום מתקינים מערכות מצלמות, מקאמים,
שיודעים לראות איפה נמצאים רכבים, כמה רכבים, לסווג את הרכבים. יש הבדל במרחב אורבני, אם מדובר ברכב, אם מדובר במסעית, אם מדובר באופנוע, אם מדובר בהולך רגל, ואת כל המידע הזה מאפשר היום למדינת ישראל לנהל את התווך. כשמסתכלים על ניהול תווך בעולם דיגיטלי, אז מסתכלים על איך מזהים שיש אירועים, קורה אירוע, יש תאונה, זה דבר שאוטומטית מייצר איזשהו גודש, איך מנהלים רמזורים, וכל האפשרויות האלה היום באמצעות המהפכה הדיגיטלית שקורית היום בכבישי ישראל וברשויות המקומיות, מאפשרת להתחיל ולנהל את התשתית התחבורתית. שוב, צריך להבין שעד לפני לא הרבה זמן כביש היה פשוט כביש, לא היו סנסורים, גם כשכבר התחילו להתקין סנסורים הדברים היו מאוד נקודתיים ולא נוהלו כמערכת, והיום זה מה שקורה, כל דבר מנוהל במערכת. מסתכלים כבר על העולם הבא שהוא עולם הרכבים האוטונומיים והרכבים המקושרים, של איך אני יודע שהולך לעבור הולך רגל, אז בעצם יש סנסור שרואה הולך רגל וזה משדר לי לתוך הרכב להיזהר שאני פונה ימינה. זו מהפכה דיגיטלית אמיתית, מהפכת נתונים שכולנו עוברים אותה. אנחנו היום אוספים הרבה מאוד מידע ומנתחים אותו. שוב, כמו שאמרתי פעם, גם אם היו אוספים מידע לא היו מנתחים אותו. היום למעשה אוספים את כל המידע הזה, חלקו הוא מידע חזותי, חלקו מידע שמגיע מנתונים וירטואליים. צריך לזכור היום שכל הרכבים למשל, יש בהם נתונים של פוינטר, איתורן, כל מיני טראפילוג, חברות שמבצעות ניטור נתונים, והיום למעשה אנחנו יודעים באמצעות נתונים, גם נתונים האלו, לקחת, לנתח את הנתונים, לראות את הרגלי הנסיעה, להבין איפה הולך להיות גודש, איפה הולך להיות אירוע, ולמעשה לנסות ולהגיב לאירוע לפני שהוא מתרחש. ואנחנו מבינים שכדי להניח חדשנות כזו צריך לייצר פרדיגמה דיגיטלית שהוא ניהול משופר, ושבעצם כל הנתונים האלה, אנחנו כל הזמן משתפים את הנתונים גם החוצה, לטובת תכנון טוב יותר, לטובת הנגשת המידע הזה לחברות מסחריות. איך אנחנו משיגים את הנתונים? אז חלק מהדרכים ראיתם, אנחנו מתקינים היום למעשה מאות ואלפי מצלמות, משרד התחבורה הנחה את כל החברות תשתית שלו, שבכל מקום שמבצעים פרויקט צריך לבצע גם ניטור, אז אפשר להתקין מצלמות ואפשר להתקין מקאמים ואפשר לקבל מידע מאמצעים וירטואליים. למה אנחנו עושים את זה? כדי להיות מסוגלים לעשות ניהול אקטיבי של תנועה, לנהל, לתת תגובה מהירה בזמן אמת, אם היה אירוע, מהר מאוד יודעים שקרה אירוע, מהר מאוד מנסים להגיב אליו, משתמשים באמצעי ניטור ואיסוף מידע מתקדמים, מפתחים כלים לעיבוד של מידע בזמן אמת, למעשה מדובר פה על כלים של בינה מלאכותית ושל משין לרנינג, אנחנו כל הזמן מאמנים את המכונות שלנו איך להגיב לאירוע. זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה למשל שאנחנו רואים בכבישי ישראל, תמיד כשמסתכלים שעות אחר הצהריים והכביש הוא לכיוון מערב ואתה מסונבר מהשמש, בסדר? אז אנחנו רואים שכמות התאונות עלולה להיות גבוהה יותר. אז למשל בכבישים אחר הצהריים לכיוון מערב או בבוקר לכיוון מזרח, הסיכוי לתאונה הוא כנראה גבוה יותר. עכשיו זה לא שאפשר ללכת לכל הכבישים שפונים מערב ולהיות שם, אבל אפשר לזהות מקומות שבהם הדבר הזה הוא מהותי יותר, ולהגיב לפני שהדבר הזה קורה. איך עושים את זה? אי אפשר לנחש, וזה לא תחושות בטן, זה המון המון מידע שצריך לאסוף אותו, לנתח אותו, ולבקש ממערכת בינה מלאכותית, שתגיד לנו שבהינתן השמש בזווית מסוימת, בסנבור מסוים, בכביש מסוים, לרכב בגובה מסוים, הסיכוי שהרכב הזה יהיה מעורב בתאונה, ולהגיב לאירוע כזה, ואת כל הדבר הזה למעשה בסוף יש משרד ממשלתי, משרד התחבורה, שמגדיר את הכללים, מנהל ואומר מה בעצם הוא רוצה לראות כתוצאה. כשאנחנו אוספים דאטה אז עוד פעם יש אוספים אותו מצלמות מהרבה מאוד חיישנים, רמזורים, GPS'ים, נתונים וירטואליים כמו שאמרתי קודם שיש ברכבים ומקאמים. למה? כי אנחנו רוצים לנהל חנייה, כי אנחנו רוצים יותר לנהל יותר את הכבישים, אנחנו רוצים לעשות ניהול רמזורים חכם, אנחנו רוצים לנהל את מערכת התחבורה הציבורית בישראל, היא מערכת מנוהלת בחלקה, רוצים לנטר מסעיות, מסעיות הם יצרן גודש מאוד מאוד משמעותי גם בערים
וגם בתווך הבין-עירוני, וכמובן לנטר מסעיות עם חומרים מסוכנים. כל האפשרות לנהל את זה הם רק באמצעות מידע שמתחיל להיות קיים בשנים האחרונות, אבל מידע הוא לא הכל, מידע זה דבר אחד, יש לנו מהפכה דיגיטלית, אספנו נתונים, ניתחנו אותם, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות, זה לא מספיק, אנחנו מתעסקים היום הרבה מאוד גם בעולם של פיתוח טכנולוגיות, למעשה החברה מפעילה מרכז ניסויים לתחבורה חכמה באשדוד, מרכז ניסויים של 84 דונם, שבו אנחנו מאפשרים לחברות סטארט-אפ לבוא להגיע ולעשות ניסויים, כדי שנוכל להטמיע את הטכנולוגיות האלה בכבישי ישראל כמה שיותר מהר. מגיעות אלינו גם חברות מהעולם, כמובן גם הסטארט-אפים ותעשיית האוטומוטיב והאוטוטק הישראלית, ואנחנו מכניסים הרבה מאוד טכנולוגיות לניסויים ואחר כך להטמעה בתוך הכבישים. צריך להגיד שבדבר הזה שכבה נוספת היא כל עולם הסייבר, אנחנו אוספים הרבה מאוד מידע, מנתחים אותו, אבל המידע הזה ברובו הוא מידע מאוד רגיש, ולצורך זה בעצם משרד התחבורה הקים את מרכז הסייבר, מקים את בימים אלו מרכז הסייבר בבאר שבע, שאמור לתת מענה לכל הנושא של שמירה על המידע, הגנה על תשתיות לאומיות מפני סייבר, ועוד משתנים בעולם הבטחת המידע. כשאנחנו מסתכלים על כמה דוגמאות בתחום ניהול הביקושים, אז כמו שאמרתי קודם, איך מנהלים ביקושים? אז כמובן שיש את הכלי שהטמיעו אותו בלא מעט מקומות בעולם, אגרת גודש. בכל מקום שיש אגרת גודש, מן הסתם מנהלים את הביקוש על פי מחיר. מס נשואה, מהפכת הרכב החשמלי, אין ספק שהיא מייצרת הרבה כאב ראש בכל העולם, של איך ממדינות שחלק נכבד מההכנסה שלהם הוא מיסוי של הבלו, היום ברכב חשמלי אין בלו, או אין בלו כמו בתדלוק סולר או בנזין, ולכן כל העולם של מס על נשואה הוא גם כן חלק מניהול ביקושים, בעצם שולטים, אפשר לשלוט בכמות הקילומטראז' נשואה ברכב פרטי אל מול תחבורה ציבורית, באמצעות המס, תמריצים לנסיעה שיתופית, אם דיברנו על מקלות וגזרים, אז למעשה היום המדינה, ותכף נראה דוגמה לזה, מתמרצת אנשים לנסיעה שיתופית ולנסיעה בתחבורה ציבורית. אני יכול להגיד לכם שהושקעו מיליארדים רבים טרום קורונה בנושא של עידוד השימוש בתחבורה ציבורית, ברור שכל עולם התחבורה הציבורית בעולם הלך אחורה בזמן הקורונה ויקח קצת זמן לחזור למקום שהיינו בו. מהצד השני של זה כמובן, כמו שאמרתי קודם, אז נתיבים מנוהלים שהם בעצם כמו הנתיב המהיר, כמו כביש 6, שלמעשה מגיע זכיין, סולל או מתפעל איזשהו רצועת דרך עבור תחבורה ציבורית ומוכר לציבור את יתרת הקפסיטי שקיים בכביש כזה, ניהול תחבורתי יעיל. אם מסתכלים על קצת דברים שעשו בעולם בדיגיטציה בתחבורה, זה פרויקט שעשו בקופנהגן, אני אראה לכם כמה חלקים ממנו. היום בקופנהגן יש משלט, מרכז ניהול תנועה מטרופוליני, שיודע להסתכל בזמן נתון כמעט על כל מקום בתוך העיר, הוא יודע לבוא ולהגיד מה העומסים, לחזות את העומסים, ואפילו לעבור למוד סימולטור, שמה שקורה כשמפעילים דבר כזה במוד סימולטור, אז אפשר לראות מה ההשפעה של, זאת אומרת לייצר מצב של איף, לבוא ולהגיד האם במידה ואני אסגור איזשהו כביש לצורך עבודות, או יעשה איזה שהם פעילויות, מה יהיה המצב, אני יכול גם לנהל את כל הרמזורים, להציב איזושהי מטרה, אני רוצה שאוטובוס קו 95 יגיע לנקודה הזו בזמן הזה, וכך למעשה המערכת מתייצבת ומנהלת את כל הרמזורים בהתאם לדרישה של אותו מרכז ניהול תנועה. נתיבי אלון, אנחנו חנכנו לפני כמה שבועות מרכז ניהול תנועה מטרופוליני בסבידור, שזה בדיוק חלק מאיפה שהמרכז הזה הולך אליו, היום אנחנו משדרגים את המערכות שלו, ולמעשה המטרה בסוף היא להצליח גם כן לנהל על סמך הנתונים והדיגיטציה את התווך העירוני. דוגמה לפרויקט של דיגיטציה בניהול ביקושים, אז פרויקט דרך ערך של המשרד הוא למשל דוגמה כזו, שהמטרה למעשה היא להפחית עומסים בכבישים באמצעות שינוי הרגלי נסיעה. איך עושים את זה? אז במקום לסלול עוד כבישים, אנחנו מנסים להוריד רכבים מהכביש על ידי תמריצים, אז יש כבר היום למעלה מ-10,000 מתנדבים שנמצאים בתוכנית הזאת, לכל מתנדב כזה הותקן ברכב רכיב ניטור, שיודע איפה הרכב נמצא בכל זמן, ועל כל שינוי בהרגלי נסיעה, זאת אומרת כל יום שהרכב הזה
לא נוסע בשעות השיא בכבישים שצבענו אותם, אותו מתנדב מקבל כסף מהמדינה על זה שהוא השאיר את הרכב בבית והוא משתמש בתחבורה ציבורית או שינה הרגלי נסיעה לשעות שהן לא שעות השיא. המטרה שלנו שוב היא להשאיר את הרכב בבית, לייצר תחבורה שיתופית אלטרנטיבית בשביל להוריד את העומס מהכבישים וכמובן בסופו של יום להרוויח כסף. גם בעולמות הלוגיסטיקה אנחנו מבצעים לא מעט דיגיטציה, אנחנו מנהלים היום למעשה בפרויקט שהתחיל, פרויקט נעמה יחד עם רשות החדשנות, רשות התעופה האזרחית ומנהלת תחליפי דלקים במשרד ראש הממשלה, כמובן פעילות שכולה תחת משרד התחבורה. בפעילות הזאת אנחנו מנהלים היום את התווך העירוני לנושא הרחפנים, אנחנו יודעים היום להעביר חבילות במשקל של עד 2.5 קילו מנקודה A לנקודה B ולהוריד למעשה בעתיד הלא רחוק את הצורך בהרבה מאוד תעבורה מסחרית בתוך הערים. צריך להבין שדבר כזה לוקח לא מעט זמן לבנות, זה בעיקר הרבה מאוד רגולציה, ובעצם הצלחנו לבנות תעשייה שלמה שעוסקת בדבר הזה, זו תעשייה שכמעט ולא הייתה קיימת. אנחנו מקימים היום באותו מרכז ניהול תנועה, מרכז ניהול תנועה דן בתל אביב, את הדרך למעשה לנהל נחילי רחפנים לטובת משלוחים. עוד פרויקט שהוא חלק ממהפכת הדיגיטציה שעובר בתחבורה הציבורית, למעשה יישומון התחנה. אז כנראה שכולכם, רובכם כמוני, פעם היינו עולים לאוטובוס ומשלמים, אחר כך הגיע הכרטיס רב-קו שצריך מאיתנו בעצם כרטיס יהודי לטובת תשלום בתחבורה הציבורית. משרד התחבורה יצא לפני סדר גודל של שנה והעניק רישיונות לשלוש חברות פרטיות ולנתיבי אלון, ולמעשה הקים יישומונים שמאפשרים לשלם בתחבורה ציבורית באמצעות סריקת ברקוד, שזה כל מה שנדרש, ומאפשר במקום אחד לנהל את כל אמצעי התחבורה הקיימים, רכבת, אוטובוס, רכבלית, מטרונית, whatever, כל כלי של תחבורה ציבורית שקיים במדינת ישראל, כשהרעיון הוא למעשה להקל את השימוש בתחבורה ציבורית. אם אני מסכם את הכל ביחד, בעצם עברנו בעולם התחבורה מאספלט לדיגיטציה, עולם התחבורה כולו הוא עולם בעיצומו של מהפכה דיגיטלית, צריך לזכור שאנחנו נמצאים כשמדברים על עולם התחבורה, אז על הרבה יותר מרק דיגיטציה, אנחנו מדברים על השלב ביניים שבין רכב לבין רכב אוטונומי, ובעתיד הקרוב באמצעות השימוש בכל הנתונים, אפשר לראות, נתחיל לראות כניסה של רכבים אוטונומיים שישתמשו בנתונים האלה, אנחנו כבר היום משתמשים ונעמיק את השימוש בכלים של בינה מלאכותית על בסיס הנתונים האלה, כשהרעיון שהדיגיטציה בסופו של דבר תומנת לא רק עתיד תחבורתי חכם, אלא גם אתגרים בתחום הסייבר והרגולציה, וזה חלק מהעיסוקים של החברות הממשלתיות שיושבות תחת משרד התחבורה. שמחתי. אתה במיוט, אלון. פעם זה אתה. אני רוצה להגיד שיש כאן נקודת מבט אישית. מיזם נעמה, זה מי שמכיר אותי ואת המחקרי נחילים שלי שאני עושה, מיזם נעמה הוא פשוט מדהים, יחד עם המרכז שפתחתם שם ליד אשדוד. חבר'ה, מי שלא הבין מתוך הדברים שלי ליצח, שהחיים שלנו עומדים להשתנות לגמרי, בעקבות הדיגיטציה ובעקבות התהליך של ניהול ביקושים, כל השינויים הפנימיים הולכים פשוט לשנות, אני מתאר לעצמי שזה יתחיל מהמרכז, נכון, מגוש דן קודם או משהו כזה, או תל אביב, ואחר כך יתפשט הלאה לכיוון מסעיות ותחבורה ציבורית? כן, את כל הפעילויות שלנו בגדול אנחנו מתחילים באזור מסוים כדי לראות ההשפעה, זה לא חייב להיות תל אביב, זה לפעמים תל אביב ויכול להיות דרום, ויכול להיות היום הרבה פעילות שאנחנו עושים גם באזור הצפון, ואנחנו מבודדים אותה כדי שנבין את ההשפעה שלה ונוכל אחרי זה לעשות סקלה. אני רוצה גם להתמקד בעוד נושא אחד שגם עלה כאן בצ'אט כשאלה, הדאטה. אנחנו רואים כמה דאטה, כמה נעשה שימוש בדאטה, כמה הוא כל כך חשוב, כמה הוא משנה, הדאטה דריבן הזה, משנה, וזה דבר אחד. והדבר השני, הפנים ללקוח, זאת אומרת, שימו לב שהשינויים שליצח דיבר עליהם, תקן אותי אם אני טועה, עולים בעצם מהצרכים שלנו, של השטח, זאת אומרת, זה לא איזושהי טכנולוגיה שהגיעה ומנסים להכניס אותה. כל הנושא שהוא בעצם בהתאמה לצרכים שעלו מהשטח, מאיתנו.
היום אני יכול להגיד בהקשר הזה שמשרד התחבורה על, באמת על, על התחומים השונים מסתכל על, עלינו, אני אומר עלינו כי אני מסתכל על עצמי גם כאזרח או משתמש תחבורה ציבורית, בסוף הוא מסתכל על הצרכים שלנו ועל פי זה מתכננים היום. ברור, תמיד זה לא על פי הפרט כשמדברים על תחבורה ציבורית כדוגמה, אבל הנקודת מבט היא תמיד של המשתמש. אוקיי, תודה. חשוב לציין גם עוד דבר, מטעם מרכז החדשנות שלחנו כאן בצ'אט הזמנה לקהילה מדהימה, שאני נמצא בה כבר לא מעט זמן, קהילה של אנשי החדשנות שקשורים לעולם התחבורה. אתם מוזמנים להצטרף לקהילה, לראות את העדכונים בזמן אמת, לראות איך זה מתפתח. יש שם דברים שהם מהקצה התחתון ביותר, מהכביש ועד המדע הבדיוני. אליצח, אני מאוד מאוד מודה לך, ומכאן בעצם אנחנו עוברים לצביה, צביה מנהלת החדשנות של חברת חשמל, צביה נמצאת איתנו כאן, צביה הולכת בעצם לדבר, להסביר לנו על העתיד כבר כאן, עולם האנרגיה פוגש במהפכת המידע. צביה, אנחנו איתך. תודה, רגע, שניונת, הנה, שומעים אותי? הכל בסדר? אני חושב ש... אוקיי, עכשיו טוב, כן. עכשיו טוב. אז שלום לכולם, כמה מילים על עצמי למי שלא מכיר, צביה ברון, נמצאת בחברת החשמל מינואר 2020, ובעצם... מנהלת את החדשנות בחטיבה חדשה בחברת החשמל שנקראת אסטרטגיה חדשנות ושינוי מבנים, שהוקמה בחלק האחרון של 2019, ולמעשה אנחנו בונים את הדיסציפלינה הזאת של חדשנות ממש ממש בשנה האחרונה. כמה מילים על עצמי, למי שלא מכיר, 25 שנים של ניסיון באמת בתחומים של מו"פ וחדשנות, בעיקר בעולם האנרגיה. כמה שנים עצרתי והייתי בתעשייה האווירית, בתפקידים שונים ובקפסיטיז שונים מכל הכיוונים, החל בבניית אסטרטגיות, המשך בכלי חדשנות ובסוף כמובן גם ביישום שלהם. אז אני נורא שמחה שהזמנתם אותי היום, תודה רבה. אני, התמונה הזאת בעצם מראה לכם כמה כולנו, בטח בעולם המתועש, ב-OECD, כמה אנחנו תלויים בחשמל, תמונה של נאסא. ורציתי קצת לדבר איתכם, להתחיל בעצם באמת המהפכה, זה מחבר אותי ל... מצגת הראשונה של רז, שהראה שהמהפכה השנייה היא מהפכת האנרגיה. אז תנו לי לחדש לכם משהו, גם המהפכה החמישית היא מהפכת האנרגיה, אני רגע אלך אחד קדימה, כי זה פשוט התחבר לי מעולה למצגת שלי, השקף הזה של רז. למעשה המהפכה הבאה היא מהפכת האנרגיה, ויותר חזק מזה המהפכה של החשמל. ואם במאה ה-50 בערך השנים האחרונות, מאז שתומס אדיסון הציג את הנורה הראשונה ואת הגריד הראשון, לא הרבה כל כך השתנה. כן, כמובן השתפרנו ויצרנו אופטימיזציה, ואנחנו יכולים להביא חשמל לקילומטרים רבים ולא רק ל-200 מטר, אבל הדברים לא השתנו מאוד. והיום אנחנו נמצאים לפני איזשהו קפיצת ספרדי המטורפת בתחום האנרגיה, ובמיוחד בתחום החשמל, כשאנחנו מגלים שכל מיני מגמות שקורות מתחברות לאט לאט לחשמל בסופו של דבר. החל מרכבים חשמליים, שאני לא צריכה לספר לכם שהרכבים הראשונים היו רכבים חשמליים, הם פשוט היו לא כל כך יעילים, וחלה... באנרגיה מתחדשת, באגירה, במודלים עסקיים חדשים ועוד ועוד, ועוד מעט קצת נדבר עליהם. אבל רציתי באמת להתחיל בארבע מגמות משמעותיות, כדי להבין בעצם למה אני אומרת שעתיד כבר כאן. ארבע מגמות, אני קוראת לזה ארבעת הדים, אבל תמיד אנחנו מוצאים עוד דים, אז אתם יכולים בכיף למצוא את הדי שלכם. אבל בעצם העולם שלנו משתנה.
לא רק העולם שלנו כאזרחים, אבל גם העולם הזה של תחום האנרגיה בכלל ותחום החשמל בפרט. ויש לנו ארבע מגמות עיקריות. אחת הראשונה זה הדקרבוניזציה. זאת אומרת, אנחנו מחפשים עולם, יש לנו נושא של התחממות גלובלית, רוב האנשים כבר היום לא מכחישים אותה, יש עוד כמה, אבל יש לנו בעיה של התחממות גלובלית, והתפיסה בכל העולם, בטח בעולם המתועס, זה שצריך להוריד את כמות הפליטות, אחת מהדרכים המשמעותיות זה כמובן דרך סוגים חדשים של אנרגיה. בכוונה לא אומרת אנרגיה מתחדשת, כי אחד הפתרונות הכי טובים זה כמובן אנרגיה גרעינית, אבל אנחנו לא נדבר על זה היום, כי אנחנו לא עושים אנרגיה גרעינית לייצור, אנחנו לא משתמשים באנרגיה גרעינית לייצור חשמל בישראל, בגלל כל מיני סיבות, אבל זה יכול להיות סוגים שונים של אנרגיה, כולל כאלה שאנחנו אפילו לא חושבים עליהם. החלק השני זה הדרגולציה. סליחה. חברות חשמל, שבכל העולם היו חברות ממשלתיות, מופרטות, והחברות שהיו אחראיות על כל שרשרת האספקה, החל מהייצור וכלה באספקה, הופכות אחראיות על חלקים מסוימים, והופכות גם פרטיות, ולכן הן גם כמובן מוכוונות רווחים. התחום השלישי זה הדסנטרליזציה. זאת אומרת, וזה כמובן מתחבר לנו לשני התחומים הקודמים, כי אם אנחנו רוצים לייצר אנרגיה מכל מיני מקורות, אנחנו גם פותחים את זה ויש לנו פחות רגולציה, אנחנו פותחים את זה ויש לנו לא מעט יצרנים חדשים, במאות אלפים, ויש מקומות שיש בהם כבר מיליוני יצרנים פרטיים, וזה אומר שבמקום שיש לנו מקום מרכזי אחד שבו מייצרים אנרגיה מחם או אפילו אנרגיה גרעינית או גז טבעי, אנחנו יש לנו היום בשכונה מקומות שונים שבהם מייצרים אנרגיה. מה זה עושה לחברות חשמל? איך הן מתמודדות עם זה? והדרך שבה הן מתמודדות עם זה כמובן, עם כל השינויים בסופו של דבר, וזה השינוי הרביעי והמרכזי, זה נושא הדיגיטציה. זאת אומרת, אי אפשר לעבוד ואי אפשר לקיים מערכת חשמל עובדת בלי דיגיטציה משמעותית בכל מיני תחומים. אז הנה זה ראינו. ופה יש לי פשוט כמה דוגמאות נחמדות לסיגנלים, כמו שקוראים לזה, למה קורה בארץ. אתם יכולים להגיד, אתם יודעים, זה קורה בחול, אבל גם בארץ, מעבר לזה שאנחנו מכירים את היעדים של משרד האנרגיה וממשלת ישראל, 30% אנרגיה מתחדשת ב-2030, אני מזכירה, זה רק 9 שנים עכשיו, מצד אחד, מצד שני, ב-2030, אולי ב-2031, עכשיו חושבים לדחות את זה טיפונת, לא ירשו מחירה של רכבים שאינם חשמליים, זאת אומרת רכבים שאינם שמבוססים על מנועי בעירה פנימית, החל מעוד 9 שנים, זאת אומרת שלאט לאט באופן אבולוציוני, רכבים עם מנועים עם בעירה פנימית כבר לא יהיו יותר בסביבה שלנו. ואלה שני יעדים של ממשלת ישראל, יש עוד יעדים שהם יעדי פליטה, והנה אנחנו רואים, ואנחנו אומרים, רגע, לא צריך להיבהל, בכל זאת חברת חשמל, אתם יודעים, סליחה, יש לנו אנרגיה מתחדשת, אז ועל אנרגיה מתחדשת בישראל, במיוחד החשמל, שמש, אז לא יהיה לנו בלילה, טק, יש לנו מערכות הגירה, ולא ניכנס עכשיו ל-1001 הטכנולוגיות השונות שיש בתחומים של הגירה, אבל אפילו סתם סוללות, סתם, כן, שטכנולוגיה מוכרת, מוכחת, קלה לביצוע, למרות שהיא לא מאוד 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 יעילה, עדיין, שימו לב, בסך הכל לפני פחות מחצי שנה, מכרז שני של הרשות חשמל, להקמה של מערכות ירוקות שמשלבות מתקנים סולאריים שהם משולבים אגירה. והאגירה היא 4 שעות, זאת אומרת שאנחנו יכולים
מאוד מהר פתאום להגיד, רגע, מה התפקיד של חברת חשמל? העולם שלנו משתנה לנו מול העיניים. ואיך אומרים, זה לא צחוק. אגב, לחברת החשמל אסור לעשות אנרגיה מתחדשת, אז על, אם מישהו לא יודע, כי תמיד בהרצאות שואלים אותי, אז למה אתם לא נכנסים לתחום, זה אסור עלינו מבחינה רגולטורית. הנה עוד כמה דברים, יש לנו בעיות, שימו לב, המערכת שלנו לא יכולה לקלוט את כל האנרגיה המתחדשת הזאת. מה עושים? מכוניות חשמליות. זה נהדר שכולם רוצים מכוניות חשמליות. האם זה יכול לעבוד בלי תמריץ? בינתיים בכל העולם יש תמריצים. מה יקרה שיורידו את התמריצים? מה יקרה למיסים שממשלת ישראל גובה על הבלו? מאיפה יגיעו כ-15% מכלל המיסים שנגבים במדינת ישראל, שנגבים היום מהבלו? הם יגבו אותם החשמל? מה יהיה מחיר החשמל? שימו לב, יש לנו פה 1001 שאלות, על רובן לא רק אני לא יודעת לענות, אלא בכל העולם הם מחפשים את התשובות, אבל אנחנו מבינים לגמרי שהביזנס שלנו משתנה, ומשתנה מכיוונים שונים, בצורות שונות, גם טכנולוגית וגם מבחינת המודל העסקי שלנו. אז רציתי קצת טיפונת לדבר איתכם על תפקיד החדשנות, כמו שאני תופסת אותו בחברה, כי אמרתי לכם, אני נמצאת בחברת חשמל בשנה וחצי האחרונות, שנה וחצי שבהם הקמנו מערך של חדשנות, גם בתוך החטיבות וגם מערך מתכלל במטה, ולמעשה אנחנו מאמינים שלחדשנות יש שלושה תפקידים עיקריים. תפקיד הראשון, אנחנו צריכים לערבב את כולם. לא לזעזע עוד פעם, אבל להתחיל לערבב אותם, ולהתחיל לחשוב אחרת. התפקיד השני שלנו זה להיות קטליזטורים, לאפשר ולתכלל את החדשנות בחברה, והשלב השלישי, שהוא שלב אגב שלא קשור רק בחברות ממשלתיות, אלא בכל קורפורט גדול, זה לגרום לאנשים לעשות את זה, ופשוט לדחוף את הדברים קדימה. אז אלה שלושת התפקידים שלנו, ואלה העקרונות שאנחנו מאמינים בהם, ואני נורא מאמינה תמיד קודם כל להראות את העקרונות, כי בסוף זה מתחבר לכל הדברים שאנחנו עושים. קודם כל אנחנו מחוברים לאסטרטגיה, אי אפשר לעשות חדשנות, אף אחד פה לא דיבר על זה, אבל זה, דיגיטציה זה בסך הכל כלי. זה יכול להביא אותנו למודלים עסקיים חדשים, זה יכול להביא אותנו למחשבות חדשות, אבל בסוף זה כלי. מה אנחנו נעשה איתו קשור באופן ישיר לאסטרטגיה שלנו, ואף אחד לא דיבר על זה פה, על זה. אולי רז בהתחלה קצת. קודם כל, האסטרטגיה, ולחברת חשמל יש אסטרטגיה עד 2040, מתעדכנת מדי שנה, לכל חטיבה יש טופ 10, ויש טופ 10 כלליים לחברה. החדשנות, התפקיד שלה הראשון במעלה זה לשרת את האסטרטגיה מצד אחד, ומצד שני לאתגר את האסטרטגיה. העיקרון השני שלנו זה טופ דאון ובוטום אפ. זאת אומרת, אנחנו מושפים מהאסטרטגיה, זה כבר דיברתי על זה, אבל מצד שני, אנחנו מסתכלים למטה. כי בסופו של יום, בלא מעט מקרים, מי שיודע מה צריך לעשות, מי שמרגיש את הכאבים, מי שמדבר עם הלקוחות, זה אנשים שנמצאים, העובדים, אלה שלא נמצאים בספירה העליונה של האסטרטגיה. החלק השלישי, שלא פשוט בכלל בחברה ממשלתית, זה לאפשר לאנשים להיחשל, בלי להנף, בלי שיהיו תוצאות. שיתופיות וחיבוריות, אנחנו, המטרה שלנו זה לנתק את הסיילואים, לפרוץ אותם, ולהתחיל לדבר. כי הרבה פעמים אנחנו מגלים שיש אתגרים שהם דומים מאוד, כמובן יצירתיות, כי אם הייתי צריכה לשאול אתכם מה הערך, אז אני מניחה שאם הייתי עושה פה סקר קטן, יצירתיות זה היה אחד מהדברים הראשונים שהייתם אומרים. שקיפות, שוב, אנחנו פותחים את כל הפעילות שלנו, כל הפעילות שלנו פתוחה לכולם, פתוחה לחטיבות השונות, וכל מוביל חדשנות יכול לראות כל מה שנעשה בחדשנות, בכל אחת מהחטיבות האחרות, בלי מגבלות. אנחנו עובדים, הנה,
דיברנו על דיגיטציה טיפונת, אז כמובן כל הפלטפורמות שלנו הן פלטפורמות דיגיטליות שעליהן אנחנו עובדים. החלק הבא אני אגיד זה כמובן לימוד מתמיד, כל הזמן ללמוד, כל הזמן להתחדש, ללמוד מהחברים שלנו בחברות חשמל אחרות בעולם, וללמוד מהחברים שלנו בחברות ישראליות, ולהבין מה הם עושים, כי אתם יודעים, אנחנו מותר לנו כמובן להיחשל, אבל למה להיחשל במקומות שכבר מישהו אחר עשה בהם את הטעות? והחלק האחרון זה גריט, אני לא יודעת מי מכם מכיר, אבל רק ככה לטובת מי שפחות מכיר. גריט זה מונח שבעצם מבטא מושג של מה מביא להצלחה. זה סופר קשה, אני עוד לא הצלחתי להבין איך אנחנו מלמדים אותו, אבל זאת המטרה שלנו. גריט מורכב משני דברים. אחד, מצד אחד הוא מורכב מפשן, מתשוקה. התשוקה שלי לעשות את העבודה שלי הכי טוב שאפשר, הכי מדהים שאפשר, בצורה מצוינת, ואפילו יותר מזה. הצד השני, יש לנו את הנושא של הנחישות והעקשנות, הפסיסטנס, העקשנות שלנו לעשות את הדברים, ללכת קדימה, וזה משהו שתמיד אני אומרת שחייב שיהיה בחדשנות, כי אני לא צריכה לספר לכם מי מכם שמגיע מארגון גדול, שבלתי אפשרי זה תשובה שהיא תמיד טובה. אז אצלנו אין כזה דבר בלתי אפשרי. אז קצת באמת איך אנחנו עושים את זה, אנחנו עובדים עם האקוסיסטם שלנו, עם כל האקוסיסטם שלנו, בשנה האחרונה בעצם יצרנו תוכנית שלמה עם אבני בניין שאותן אנחנו בונים, החל מבנייה של תשתיות פיזיות ודיגיטליות, כמובן גם רגולציה, אסטרטגיה, תרבות ארגונית, רז דיבר על זה בהתחלה, אני מאוד מאמינה בזה, אי אפשר, אם אין תרבות ארגונית של חדשנות, ואתה לא מכשיר את הלבבות, אז אתה לא עושה חדשנות, פיילוטים, ועשינו כ-50 פיילוטים ב-2020, בנייה של האקוסיסטם, שיתופי פעולה והשקעות. ובעצם אנחנו עושים את זה דרך שלושה תחומים עיקריים. אחד דרך באמת חדשנות תהליכית, שזה סופר חשוב עבורנו כחברה תהליכית. אל תשכחו שיש לנו מוצר אחד, קוראים לו חשמל, ולחשמל אין צבע ואין ריח, וכשהוא עובר אצלנו ברשת, לא ברור אם הוא הגיע מתחנת כוח, או הגיע מיצרן פרטי, או הגיע מגג של מישהו באיזה לול. אז באמת לשפר את התהליכים. ויש דרך אחת טובה לשפר את התהליכים, זה להפוך אותם, להתחיל למדוד אותם מכל הכיוונים. החלק השני זה כמובן, דיברתי קצת על המהפכה. הולכת לקרות מהפכה פה בקנה מידה עולמי, וכמה שישראל טיפונת מאחורה, בגלל כל מיני סיבות, היא לא הולכת לפסוח עלינו. ובמהפכה הזאת, אנחנו נהיה חייבים להשתתף. שוב, איך? באמצעות הדיגיטציה, שתאפשר לנו לייצר מודלים עסקיים חדשים, ואולי עוד מעט אני אגיד על זה כמה מילים. והחלק האחרון זה באמת חדשנות דיסרפטיבי, אנחנו עוד לא שם, אנחנו חושבים על כמה רעיונות, אבל אנחנו קודם כל מתמקדים בשניים הראשונים, כי יש לא מעט לעשות. אז פה זה הכל הקורא שלנו, אגב, אם מישהו פה מייצג חברה טכנולוגית, סטארט-אפ, כל ארגון וחושב שיש לו איזושהי תרומה לאחד משבעת האתגרים שקיימים אצלנו, אגב, זה נמצא ב-ICCOIL/innovation, ככה שאפשר להגיע לכל הקורא שלנו, למלא את זה דרך האינטרנט והכל מגיע אלינו, יכול כמובן לפנות אלינו, אנחנו לא רק עונים לכולם, אנחנו גם מתייחסים לכל הפתרונות שמובעים בפנינו, אבל אלה הכאבים שלנו,
שימו לב מה הכאבים שלנו. אני חושבת שזה הדבר החשוב לראות פה. הראשון באמת זה כל הנושא של מערכת החשמל, בין אם זאת רשת עילית ובין אם זאת רשת תת-קרקעית, אתם בטח יודעים בחלוקה יותר ויותר, לא יותר ויותר, כמעט כל הרשתות החדשות שנבנות הן תת-קרקעיות, ובהולכה אנחנו עושים מאמצים כבירים בחדשנות של למצוא את הדרך לעשות את זה אופטימלי. שוב, זה עניינים של עלויות בסוף ומה מחיר החשמל. גם בעולם מתחבטים בבעיה הזאת בצורה משמעותית. אז החל מייעצה של תשתיות ואופטימיזציה של בנייה שלהם, המשך באסט מנג'מנט, המשך בכלים אנליטיים, תקשיבו, בסוף לא משנה מה אלי צחי יגיד, ומה רז יגיד, ומה צביע, ומה כל אחד יגיד, בסוף אנחנו צריכים את אותם דברים. אנחנו צריכים את אותם פתרונות. כמובן, התשתיות של רכב חשמלי ואנרגיה מתחדשת, שוב, תמיד מהכיוון של של ניהול רשת החשמל בסוף, כן? זה שאנחנו לא עושים אנרגיה מתחדשת, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לדעת איך להכניס אותה לרשת שלנו, כדי שנוכל לקלוט את כל האנרגיה המתחדשת. אפשר לעשות את זה עם כלים דיגיטליים שונים. כמובן, כל הנושא של אגירה, זה פחות דיגיטלי, אבל שוב, סופר חשוב בשביל לייצב את הרשת, ושיפור האמינות ושרידות, צריך לזכור שרשת החשמל היא רשת, היא תשתית קריטית. כמו שאמרתי, בלי חשמל אין לנו כלום. הראיתי לכם את התמונה בהתחלה, אין לנו מים, ואין לנו כבישים, ואין לנו בנייה, ואנחנו לא יכולים לעלות במעלית למשרד, ולא יכולים להפעיל את המחשב, את הטלפון הסלולרי, וכמובן שכשכל הרכבים יהיו חשמליים, אז כמובן גם אז לא נוכל לנסוע לעבודה, ועוד ועוד ועוד. חלק השני, כמובן, אינטגרציה של מערכות, אופטימיזציה ויעילות של כל שרשרת ההספקה שלנו. אתם יכולים לראות פה עוד ועוד דברים, ובאמת אנחנו נוגעים בכל התחומים, אנחנו עושים גם פרויקטים בכל התחומים. והיה לי מאוד קשה להחליט באמת מה אני מביאה, ולכן החלטתי שאני אראה לכם פשוט את השקף הזה, כי לכל נקודה שאתם רואים פה, יש לנו, היא נמצאת לפחות בבחינה, במקרה הפחות טוב, ובמקרה היותר probable, המקרה היותר קיים, היא כבר נבדקת בצורה כזאת או אחרת, יותר לעומק, פחות לעומק. חברה של 12,000 עובדים שאחראית על 3 מיליון לקוחות, זה לא פשוט. אז ממש, החל מרשת החשמל שלנו, שזה core business, המשך ב... תהליכי גיוס והדרכה והכשרה, המשך בלוגיסטיקה, ואנחנו משתמשים היום ב-AI, למשל לעשות אופטימיזציה של מסלולים שלנו, של ציודים יקרים ויקרי המציאות, וחלה בסופו של דבר, והתחלתי טיפונת לדבר על זה קצת, בכל נושא ההספקה, שהיום אנחנו עוד לא עושים אותו, אבל זה יקרה ממש בשנים הקרובות, שוב, עניין רגולטורי שאסור לנו לעשות את זה, אנחנו חייבים להתכונן לזה. החל ממטבעות דיגיטליים, והמשך במודלים עסקיים שיהיו סופר מעניינים, המשך בכל הנושא של יעילות אנרגטית ובית חכם, שנהיה חייבים להכניס אותו למדינת ישראל, מכיוון ש... לא משנה כמה יצרנים פרטיים ייכנסו, בסופו של דבר יש מגבלת מקום שיש לנו. אז זה קצת מראה לכם שאכן יש לנו, כמו חברת חשמל, כמו כל חברה טובה, יש לנו תהליך שלם שאנחנו מעבירים את הפרויקטים שלנו מההתחלה ועד שאנחנו יוצאים לפרויקט חדשנות. בוא נראה מה השעה. אני חושבת שאני בזמן. קצת רציתי לדבר על הטכנולוגיות, דיברתי על זה טיפונת קודם, ואתם יכולים לראות שיש פה לא מעט דברים, זה רק כמובן כמה דוגמאות מאוד מאוד בסיסיות, בכולם היום קורים דברים. זאת אומרת, החל מבניית תשתיות, כי זה הבסיס, המשך ב... בחינה של טכנולוגיות על גבי התשתיות, תשתיות מחשוב, כן? כמובן, בנייה של יכולות, והמשך באנליטיקה ובביג דאטה אנליטיקס.
צביה, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה שעלתה בצ'אט. כן. כמה שאלות שאלו. קודם כל, לגבי, הייתה שאלה לגבי האקולוגיה. שאלה מעולה. כן, איך את רואה באמת את כל ההשפעה של התהליכים הדיים מדהימים שקורים כאן בחברת חשמל על הסביבה האקולוגית? ורגע, אני רוצה רק לצרף באותה נשימה גם את השאלה של רם מגליות על האחריות התאגידית. איפה חברת חשמל רואה את התרומה שלה לאותה סביבה? זו שאלה מעולה, רגע, אני אני חושבת שאלה שאלות מעולות. אני יכולה לספר לכם, קודם כל, אני אספר לכם שמבחינה רגולטורית, אנחנו לא נדרשים לתת את הדעת, לפחות בפרויקטי חדשנות, על נושאים של קיימות ואיכות סביבה. אמיתי. זה כמובן ישתנה. אבל יחד עם זאת, באופן וולונטרי לגמרי, השתנו על עצמנו קריטריונים כאלה, בכל פרויקט חדשנות שאנחנו עושים. וזה בגלל שאנחנו מבינים לגמרי שבלתי אפשרי שלא להתייחס לזה. זה שהרגולטור שלנו עוד לא שם, זה לא אומר שאנחנו לא יכולים להתייחס לזה, ההפך, אנחנו חייבים להתייחס לזה. ולכן, כמו שאמרתי, אנחנו מכניסים קודם כל את הקריטריונים האלה לכל דבר. עכשיו צריך לזכור, גם כשנכניס את כל הקבלים, בואו נגיד שאנחנו פותרים את כל הבעיות, ויש לא מעט בעיות של רשת תת-קרקעית, בסדר? וגם בעולם, בהולכה, יש, איך אומרים, מגוון של כאבים, לא סתם לא עושים את זה. מה זה עושה לקרינה? לא יודעת. מה רכבים חשמליים יצאו לקרינה? אף אחד לא לגמרי יודע. אם נעביר פעם חשמל בצורה אחרת, טסלה ניסה לעשות ניסויים בהשראה לפני 150 שנה, וכבר היום יש כמה סטארט-אפים שמעבירים חשמל בלי חוטים. אגב, זה מודל עסקי משבש ברמות על חלל בשביל חברת חשמל. מה זה יעשה? מה זה יעשה לבריאות שלנו? מה זה יעשה לסביבה שלנו? אנחנו לא יודעים. אנחנו בודקים את זה. אנחנו עובדים עם האחריות התאגידית של חברת החשמל כל הזמן, בשביל להבין איך פרויקטים שאנחנו עושים ואיך משימות שלנו בחדשנות מתחברות לאחריות התאגידית. אני לא אגיד לכם שזה לגמרי מפוצח, אבל אנחנו עובדים על זה. אני אשמח לחלוק איתכם את המסקנות שלנו כשיהיו, כרגע לפחות, וזה שלב שאני מסכימה שהוא ראשוני, אנחנו לפחות משיתים קריטריונים של אחריות תאגידית ושל איכות סביבה על כל הפרויקטים של החדשנות שלנו. זה המינימום שלנו. עכשיו רגע, ראיתי שיש שאלה לגבי סוללות. סליחה, אני לוקח את זה אבל אליי, את מה שאמרתי, כיוון שאנחנו נזמין אותך עוד פעם כשנעשה את הוובינר על אחריות תאגידית, ובאמת נוכל אז לקרוא אותך. אני אביא איתי גם את מנהלת האחריות התאגידית, ו... היא מספרת על הדברים האלה יותר יפה ממני, אבל כמובן אין שום בעיה, אני אעשה סטופ שייר. אני רוצה רגע לדבר אבל שנייה על סוללות, כי זו שאלה סופר מעניינת. שתי דקות ולאחר. זהו, ואז אני אסתום, אני מבטיחה. לפחות עד סוף הוובינר הזה. אז ככה, אתם צודקים, מישהו שאל את השאלה, לא זוכרת מי זה היה, צודק או צודקת, אכן, לסוללות, יש כמה בעיות, קודם כל זה כמובן, זה מתכת נדירה, ואפשר להשיג אותה רק במקומות מאוד מסוימים, שהמשטרים שם הם לא בדיוק דמוקרטיים. ויום אחד הם יכולים להגיד, פוס, אין לכם יותר, מה אז? בעייתי קצת. וחוץ מזה הם גם מזהמים את הסביבה, כי אף אחד לא לגמרי, נכון שעכשיו טסלה הופכת את הסוללות המשומשות שלה לסוללות להגירה, אבל אוקיי, מה יקרה כשזה ייגמר? מה עושים עם זה? בדיוק כמו השאלה הזאת תמיד עם האנרגיה הגרעינית, אוקיי, הכי נקייה שיש, אבל מה עושים עם החומר שצריך להתפטר ממנו? כאילו, לזרוק אותו בסין זה נורא נחמד, או בכל מיני כאלה מדינות מסכנות, כן? אבל מה עושים? זה לא בדיוק טוב לכדור הארץ, אם מסתכל על כל כדור הארץ, זה שזה לא בחצר שלנו, זה לא אומר כלום.
לכן אנחנו מחפשים, קודם כל בהגירה אנחנו מחפשים פתרונות אחרים, ולא רק אנחנו, כל העולם מחפש פתרונות אחרים, יש כמה סטארט-אפים מעולים, באמת אין לי מניות באף אחד, שאנחנו עושים איתם פיילוטים, החל מאוויר דחוס, ואוגווינד כבר מונפקת בבורסה של תל אביב, אז כולם מכירים אותה, והמשך באגירה בברום, ואגירה כימית, ויש סוגים שונים, אגירה דרך ייצור מימן ושימוש בו, אחר כך מימן ירוק, יש מגוון של פתרונות, אף אחד מהם כמובן עוד לא מסחרי, אבל אם הוא היה מסחרי, תודה. לא, אני לא חושבת שהדוברת שלנו לא תאהבת. אני חייב רק לומר שאת השאלה העלה אמיר, ובואו לתת לו את הקרדיט, וצביה, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה רבה. שנתת לנו כאן נראה די רחבה על העולם העתידי שלנו, על האפשרויות העתידיות שתמונות בו, וגם על הנושא הזה של הליטיום והסוללות החשמליות והאפשרויות השונות. אני מאוד מודה לך, ובעצם מכאן אני רוצה לעבור, ברשותכם. אני רק יכולה להגיד משהו, אני שמה בצ'אט את הפנייה שלנו של הקול הקורא, ברשותך, ואת המייל בהחלט. שלי, כל מי שרוצה לכתוב לי, מוזמן. מעולה, אני מאוד תודה מודה. תודה רבה. תודה רבה. אז מכאן אני רוצה לעבור בבקשה לאייל בן אמרם, סמנכ"ל בכיר למערכות מידע חברת סים, והוא ידבר איתנו על הסמארט שיפינג, על הפלטפורמות דיגיטליות ומערכות חכמות וחדשניות, ואני מוסיף, ובעצם גם ההשפעה שלהם עלינו, ההשפעה של הביקושים שלנו, עליהם אייל שלך. תודה רבה, אלון. שלום לכולם, ואני רק לשתף את המצגת, רואה שאתם רואים. רואים את המצגת? כן, כן, מצוין. אוקיי, טוב, אני בחרתי לקרוא למצגת שלי סמארט שיפינג, כי זה לא רק מערכות דיגיטליות, אני טוען שכל המהפכה הזאת קשורה גם במערכות חכמות שונות, גם מתחום הביג דאטה וה-artificial intelligence. כשאנחנו מדברים על האזור הדיגיטלי ובספנות, שזה מדובר בחברות ענק, אז המהפכה הזאת באמת עשיתה את הזרקור מלא רק כמה אתה גדול כדי להצליח, אלא כמה אתה חכם וכמה אתה מהיר בתגובה, ותכף נדבר על זה. כשמסתכלים על חזון של צים, אז שימו לב, אנחנו הגדרנו חזון מחודש לפני כשנתיים, Innovative Shipping Dedicated to You, ה-Innovation נכנס כבר לתוך חזון, וצריך להבין שזו חברה שחדשנות לא היה משהו בראש מעייניה בעשרות שנים שהייתה קיימת עד לפני שנתיים שלוש. קצת רוצים נתונים, חברה גלובלית מהטופ 10 בעולם, יותר מ-4,000 עובדים ברחבי העולם, מחזור שנתי של כ-4 מיליארד דולר, EBITDA של כמיליארד דולר, פרסמנו רק לאחרונה דוחות, רווח נקי של הרבעון הראשון ל-2021, 590 מיליון דולר, שזה בהחלט מכובד. מפעילים, תלוי באיזה יום מדברים, אבל כרגע כ-114 אוניות כבר, ופעילים באמת בכל העולם. היסטוריה של צים, שהיא יותר ותיקה ממדינת ישראל, נוסדה ב-45, בשנת 72, הפכה בעצם לעבור לשירות המכולות, המכולות שאתם רואים מאחוריי, למעשה צים לא מביא לנו נושאים, אלא בעיקר מכולות, למעט פה ושם גם רכבים. כל שוק הספנות וגם צים היו בעשור קשה מאוד, כולל הסדרי חוב, והשנה למעשה התחל לזה מהפך, בכלל שנת הקורונה מאוד עזרה לספנות בכלל, לצים בפרט, יצאנו להנפקה בניו יורק בינואר 2021, מאז השווי של החברה שילש את עצמו. באסטרטגיה שלנו, אני שומע את עצמי באקו, אז אם אפשר לשים במיוט, מי ששם לא במיוט. אחד, אנחנו במודל של אסט לייט, כלומר אנחנו לא מחזיקים הרבה אוניות בבעלותינו, רוב האוניות הן בחכירה, כך מצאנו את עצמנו ב... תחילת משבר הקורונה עם 70 אוניות, ירדנו ל-50, והיום אנחנו מעל 110 אוניות, דרך ניצול הזדמנויות עסקיות, והנושא של יעילות וקוסט קונטרול הוא סופר קריטי. בעולמות הדיגיטל, אנחנו עובדים צמוד עם כמה מאות לקוחות, אנחנו קוראים לזה Powered by the Customer, שאיתם אנחנו מתייעצים, מהם הדברים, איזה אזורים הם רוצים שאנחנו נשפר בעולמות הדיגיטל.
קצת לראות מה עשינו בשנים האחרונות, אז אם מפינו בעזרת BCG, היה מיפוי, איפה עצים יחסית לטופ 10 בעולמות הספנות, אז אנחנו היינו די, סגרנו את המעגל לפני שנתיים וקצת, היינו מה שנקרא דיגיטל סטארטר, ועוד חברות אחרות באמת היו יותר טובות מאיתנו, ושאנחנו עושים את המיפוי היום, אז צים בשנתיים האלה התקדמה להיות מה שנקרא בטופ 2, ולגמרי מכווני מטרה להפוך להיות נאמבר 1 בעולם הזה, בכל מה שקשור לחדשנות ועולמות הדיגיטל. ולפני שאני אכנס קצת לפירוט, זה בא לידי ביטוי גם בתמהיל כוח האדם בקבוצה שלי, עם לפני כמה שנים שנכנסתי לתפקיד, 70% התעסקו עם מערכות הלגאסי, והיה מעט מאוד, פחות מ-10% בעולמות הדיגיטל, היום אנחנו 30% בעולמות ה-BI והדיגיטל, ורק 40% בלגאסי, העבודה בלגאסי לא ירדה, היא דווקא עלתה, אבל הכנסנו מה שנקרא שיטות עבודה מודרניות והתייעלות, אם זה ניהול לפי תורת האילוצים, ואם זה פרויקטי אייג'ייל, על מנת לעשות את העבודה המסורתית בצורה יותר יעילה, ולהפנות יותר משאבים לעולמות החדשים. אנחנו מפוקסים היום בכל מה שנקרא innovation and quick time to market, ואני רוצה לדבר איתכם על 4 מעגלים. מעגל של מערכות שתורמות לנושא הרווחיות, מעגל של מערכות שתורמות לעולמות ה-operational efficiency, מעגל של מערכות של customer experience, זה הדיגיטל הקלאסי, אלה הפלטפורמות הדיגיטליות, ומעגל של מודרניזציה. ואני אגע רק בכמה מערכות, רק סבר את אוזנכם, כל המערכות האלה שאתם רואים נכנסו בשנתיים האחרונות, התרומה, דווקא התרומה לרווחיות הגיעה חזק מאוד דרך הכנסת מערכות חכמות לעולמות הביזנס, אם זה פלטפורמה שמשתמשת בכלי BI, אנחנו עובדים עם טבלו, לבחור את הפרופיל של הלקוחות היותר רווחיים, דרך מערכת שעושה בוקינג פורקאסט, דרך מודל של דינמיק פרייסינג, שהוא קיים כבר יותר מ-30 שנה בתעופה, במערכות B2C, הוא לא קיים בסוג העבודה של B2B, וזה באמת לתת את המחיר הנכון, ללקוח הנכון, ברגע הנכון. דרך מערכת פנימית שפיתחנו, והראשי תיבות של XP זה אקסטרים פרוגרמינג, ומתודולוגיית פיתוח של אקסטרים פרוגרמינג, שאני מניח שחלקכם מכירים, שהיא באמת מתאימה לסטארט-אפים הכי מודרניים, שזה עשה מהפכה באיך מכניסים מערכות גדולות לארגון, הגדרנו טארגט מפרויקטים של שנים ומיליוני דולרים לעבור לפרויקטים של חודשים ומאות אלפי דולרים, ואחרי ההצלחה של הפרויקט הזה, שזה פרויקט למעשה של ניהול תשואה, revenue management, בכל אונייה, אנחנו כבר עכשיו עם עוד 3 פרויקטי מודרניזציה במתודולוגיה הזאת. סבר את אוזניכם, המערכת הזאת, בשנה הראשונה שהוכנסה, תרמה לשורה התחתונה, לרווחיות של צים, יותר מכמה עשרות מיליוני דולרים. ומערכת יותר סטנדרטית, המערכת הראשונה בעולם, מודל של SAP, כל ניהול החוזים וניהול הקווטיישן וווקפלואו, בספנות, בניגוד לעולמות אחרים, אין מערכות מדף קלאסיות, למעשה כל ארגון בונה לעצמו את המערכות שלו, זה ניסיון להכניס סטנדרטיזציה לפחות בחלק מהתהליכים, ואנחנו היינו הראשונים בעולם להתקיע את זה. במערכות התפעול, אז אם זה מערך באמת אונליין של מדדים בכל החתכים האפשריים, דרך 2 מערכות שהן מבוססות AI, אחת מערכת למצוא אנומליות בתנועות לוגיסטיות וגם למנוע פרוד, ואחת מערכת לזהות מטענים מסוכנים שלא הוצרו כמטענים מסוכנים, משתמשים ב-NLP, Natural Language Processing. יכול להגיד לכם שהיום קיבלתי תמונה של אונייה בסרילנקה שנשרפת, ומחלצים ממסוקים את הצוות שלה. תופעה ידועה שאנשים שמים מטען מסוכן ולא מצרים עליו, ואז שמים אותו בקומה 0, מעלה ועוד 8 קומות של מכולות, וזה פתאום מתפוצץ ונשרף, ואונייה עם 20,000 מכולות, וצריך לחלץ את אנשי הצוות שלא יסרפו, וזה נזק של מאות מיליונים. מערכת דלק חדשה, מרכז אלרט סנטר לתפעול, ופרויקט, שוב, אותו אנחנו עושים באקסטרים פרוגרמינג, של שיפור הבלנסינג בלוגיסטיקה,
בגלל שהעולם הוא לא מאוזן, אנחנו עושים יותר משלוחים מארצות הברית מסין לארצות הברית מאשר מארצות הברית לסין, יש מה שנקרא הצורך לעשות בלנסינג של להביא את המכולות הריקות חזרה למקום שאותם צריך. לסבר את אוזניכם, עלויות השינוע של הבלנסינג בצים הם יותר מ-350 מיליון דולר בשנה, כך שכל מערכת שתשפר ותעשה אופטימיזציה יכולה לחסוך עשרות מיליון דולר. בעולמות הקלאסיות של הדיגיטל, החל מזה ששדרגנו את האתר לאתר יותר מודרני, דרך מייזים, שזה אזור לקוח אישי, ששם הלקוחות יכולים להיכנס, להדפיס את כל מה שהם צריכים, להדפיס את שטר המטען, את החשבוניות, ולעשות הרבה פעילויות שבעבר היו צריכים לעשות דרך סוכנים של צים, דרך פקידים של לקוחות, היום לעשות את זה בצורה עצמאית. כמובן, הכל זמין גם, סליחה, במובייל. פה אני אתעכב קצת על מהפכה באמת דיגיטלית שאנחנו מובילים, שזה לעבור משטר מטען על נייר, לשטר מטען דיגיטלי מבוסס בלוקצ'יין, עם סטארט-אפ ישראלי בשם וייב, וזה באמת, זו תעשייה שכבר עשרות שנים עדיין הפעילות, הטרנזקציה המסחרית העיקרית של מי הבעלים של הסחורה קורית בנייר. ואם הנייר הוא לא אורגינלי, אז אי אפשר לשחרר סחורה, גם אם הסחורה שווה מיליונים, ואי אפשר לקבל הלוואה בבנק וכו', ולמעשה יש אלפי שליחים בכל העולם על טוסטוסים ובמוניות ובמטוסים, שדואגים כל הזמן להעביר את השטרי מטען ממקום למקום. ואנחנו פה הובלנו מהפכה ודי מצטרפים אלינו רוב החברות, של להפוך את הכל לתהליך סחר דיגיטלי על גבי בלוקצ'יין. מערכות e-booking ו-e-shipping instruction שמאפשרות ללקוחות בצורה דיגיטלית להכניס את הזמנות הבוקינג שלהם ומעבר לחשבוניות דיגיטליות. מעגל האחרון הוא מעגל המודרניזציה, ופה אנחנו מתמודדים בעיות שמתמודדים לדעתי הרבה חברות, בנקים, חברות ביטוח, חברות תעופה, חברות ספנות, שמערכות הלגאסי שלהם נבנו בשנות ה-80, עוברים לעולמות הדיגיטציה, אבל יש את את הבקבון, הלגאסי, שקשה להחליף אותו ביום ובשנה או בכמה שנים, ואיך עושים מודרניזציה. אז פה באמת השיטה של אקסטרים פרוגרמינג, שלמעשה לפתח מוצרים בקו-אקזיסטינג במערכות הקיימות, מאמצים אותה, וגם משדרגים עכשיו מערכות מאוד מאוד קריטיות, מערכת סקג'ולינג, ראוט קטלוג ועוד מערכות אחרות, כולל נכנסנו לפרויקט גדול ששדרו כל מערכות ה-CRM שלנו. קצת לטעום מחלק מהמערכות, מה זה אומר, למשל דיינמיק פרייסינג, שאנחנו מדברים על זה שזה כל החוזים, העסקאות שהם, מה שאנחנו קוראים עסקאות ספוט בעולם הספנות, זאת אומרת זה לא חוזה לשנה, אלא זה עסקה אד-אוקית, וזה בערך 50% מהביזנס של צים בעולם הוא עסקאות ספוט. אז המודל מאפשר שיפור ברווחיות של 2-3%, על ידי באמת מודל שלוקח את כל ההיסטוריה ולוקח עוד פרמטרים חיצוניים כמו שערי מטבע ודברים אחרים, מערבל אותם בתוך פרדיקטיב אנליטיקס וממליץ. דרך אגב, כל התהליך הזה מרגע שיש בקשה לקרוטשן, שזה עובר למודל וחוזר התשובה, זה 600 מיליסקנד, כאשר ונכנס ישר למערכת הלגאסי. זאת אומרת, אותו איש סיילס שבתהליך עכשיו של הצעת מחיר, הוא לא מודע בכלל למה קורה ברקע ואיזה מודלים עובדים, הוא תוך כדי הצעת המחיר מקבל גם את ההמלצה של המערכת. אז יש פה נושא של machine learning, אופטימיזציה, אנחנו גם מאפשרים לביזנס להכניס אינפורמציה של מה שקוראים business overlays, כי יש לפעמים מידע שאנשי הביזנס יודעים שהמודל לא יכול לחזות אותו בכלל, שזה בעוד שבוע אמור להיות איזה אירוע כזה או אחר, שישפיע על הביקושים ועל המחירים. הכל כמובן אינטגרלי עם המערכות ששם אנחנו עושים את הקוטשן. פרויקט אחר שבאמת שיטת האקסטרים פרוגרמינג, שבא להחליף למעשה אקסלים, וזה האפשרות לאנשי הביזנס להגדיר חוקים שבהם אנחנו קובעים את המדיניות של ה-revenue management, זאת אומרת איזה מהבוקינג לקבל, איזה לדחות, בתלות בהרבה הרבה פרמטרים, מה רמת הלוקציות,
רמת הביקושים, כמה אנחנו קרובים להפלגה וכולי. מדיניות מאוד מוכרת בעולמות התעופה, לגמרי לא מוכרת בעולמות הספנות. פה זה אפשר לעשות כמה דברים. אחד, הוא באמת שיפר את הרווחיות בצורה דרמטית. אני יכול להגיד לכם שבערך פי עשר ממה שחשבנו שזה ישפר, מדברים פה על הרבה, על הרבה מאוד כסף, הוא שיפר את היכולת לתת מענה מהיר, כי היום על כמעט יותר מ-95% מהבקשות של הבוקינג, המערכת בצורה אוטומטית על פי הלוגיקה, יודעת או לקבל או לדחות, ולא צריך לחכות ולראות את כל הבקשות ולעשות בצורה של חישובים בכל מיני מודלים ואקסלים את האופטימיזציה. וזה גם זה שינה את כל הדרך שבה למעשה אנחנו עושים פרויקטי IT עם הביזנס, ויש פה מעגל שלהם, שוב, זה גם מחובר ללגאסי, פה למטה אתם רואים את הלגאסי שהאישור על הבוקינג או הדחייה היא אונליין, פה יש את כל החוקים שיכולים לכתוב, יש את כל הגרפים שנותנים את בצורה ויזבילית, כולל כלי מוניטורינג, ירוק זה הכמות שנענו בחיוב, אדום זה בשלילה, ואז אם יש יותר מדי אדומים, בודקים באותו טרייד, אולי הקשחנו מדי את החוקים, זאת אומרת יש איזה איזון חוזר, כאשר שיטת הפיתוח פה היא באמת שיטה שאני קורא לה של פיתוח מוצר, ולא של פרויקט רגיל, כלומר אין פה הגדרה של פרויקט שלוקח, בדרך כלל דברים כאלה יכולים לקחת רבעונים ושנים, אלא מתחילים עם מוצר בסיסי, ואם רוצים לעבור ממקום למקום, מתחילים בסקייטבורד, עוברים לאופניים, לאט לאט זה מגיע להיות מכונית, אני תמיד משתמש בדוגמה של וואטסאפ, שיצאו בהתחלה עם הודעות טקסט, ואחרי זה תמונה, ואחרי זה וויס, ובסוף שיחות ועידה, אבל זה מוצר שמתפתח, אנחנו נעשה, continuous development, continuous implementation, כל יומיים, יש פונקציונליות חדשה שנכנסת, הצוותים עובדים, זאת אומרת, הביזנס, הלידר מהביזנס יושב, חלק אינטגרלי מצוות ה-IT, ועובדים פה במוד של פרים, אם אתם מכירים מה זה באקסטרים פרוגרמים, לא פשוט, לא פשוט גם להשיג אנשים שיודעים לעבוד בשיטה הזאת, אבל תוצאות מדהימות. ופה למשל יש את המערכת של החוזים, אז אם אתם דיברתי על דינמיק פרייסינג, אז תראו למטה, שבאותה מערכת לגאסי, שדרך אגב, פיתחנו מסך UI אחד שדרכו אפשר לראות את כל הנתונים, במקום לעבוד בשישה מסכים על מערכת ה-SAP, אז יש גם את ההמלצה של מודל הדינמי פרייסינג, כלומר הכל אינטגרלי. אני אעבור קצת למערכות, כמובן הכל זמין גם במובייל, מערכת מדדים אונליין, שגם בצורה ויזואלית רואים, גם אין יותר ויכוח על נתונים, כל פעילות חדשה שאנחנו מכניסים, אנחנו גם מודדים אותה, גם פעילויות דיגיטליות, ואם פעם היה לוקח QBR, Quarterly Business Review, להכין שבועיים מצגות, ואחרי זה לשבת יומיים, להתווכח על הנתונים, ובסוף לעשות דיון פורה, אין יותר כזה דבר, מגיעים אונליין, פותחים את המדדים הרלוונטיים, כולם רואים את אותם נתונים, כולל מסך שיושב אצל המנכ״ל, שפה משותפת, גם פה אנחנו עובדים עם סטארט-אפ ישראלי, אוקאפי, אני לא אתעכב על זה, זימוב, מערכת בינה מלאכותית, שמאפשרת למצוא אנומליות, גם מחליף קבצים של אלפי שורות שצריך שם לזהה אותו, בצורה ויזואלית רואים לפי גודל העיגול והצבע שלו, איפה יש את הבעיות, אפשר להגיע drill down מהר מאוד עד לרמה של מכולה ספציפית ואיזה בן אדם עשה איזה תנועה, גם פה משתמשים במשין לרנינג, משתמשים פה בטבלוק, הדשבורד, זימגארד, מערכת שבאמת מצילה חיים, חיפשנו הרבה זמן מערכות כאלה, בסוף פיתחנו איזה in-house במתודולוגיה של שימוש ב-NLP ו-Natural Language Processing, למעשה לקחנו, והתהליך הוא פה מתואר, לקחנו היסטוריה של שנתיים, המודל למד, הפעלנו אופטימיזציה, ולמעשה אנחנו תופסים מאות מקרים של לקוחות, או בצורה מכוונת או בחוסר מודעות, שלא מצהירים על מטען כמסוכן, וזה באמת סכנת חיים, סתם לסבר את אוזניכם, בטריות משומשות. בטריות משומשות, שפעמים, קודם דיברה צבי על זה ששולחים לסין את כל הגארבג', אז גם את הבטריות המשומשות שולחים לכל מיני מקומות בעולם.
לא מצרים את זה כמטען מסוכן, זה ממש כמו חבית חומר נפץ, זה יכול להתפוצץ ולשרוף אונייה שלמה עם 20,000 מכולות. בנושא של מערכות דיגיטליות, פה אני חייב להגיד שזה יותר ליישר קו עם כולם, כי כולם עושים את זה, אזור לקוח שיש לכולם, אבל פה בעזרת אותם קבוצה של מאות לקוחות, אנחנו באמת מוכנים מה חסר להם ואיך לתת להם דברים יותר טוב. אז יש אזור לקוח אישי, כמו שסיפרתי לכם עליו, באמת הוא פשוט מאפשר כל מה שכולנו מכירים, הפעילות שאנחנו עושים בצורה עצמאית בבנק, במקום לפנות לפקיד, אז אנחנו מאפשרים לזה, ושוב, יש הבדל בין B2B ל-B2C, כי בסוף בכל ארגון יש כמה משתמשים וכולי, אני לא אכנס לכל הנושא של אותנטיקשן, אבל הכנסו פה כמה וכמה פיצ'רים, כמו למשל, כל הנושא של הגדרת השטר מטען, שפעם זה היה תהליך סיזיפי, ששולחים דראפט, ואז עושים תיקון, סורקים, כל התהליך הזה שהיה פעם לוקח ימים, היום לוקח, התקצר לדקות ושעות, כי הכל קורה בצורה דיגיטלית, לא צריך להדפיס, לסרוק, לשלוח. כל לקוח יכול לבקש איזה נוטיפיקשן הוא רוצה לקבל בצורת מייל או בוואטסאפ, המטען שלך ירד, הגיע, איזה סוג של נוטיפיקשן אתה רוצה לקבל. יש לנו שירות של המכולות קירור שלנו, שאפשר 24/7 לקבל מידע אונליין על רמת הקור ורמת הלחות במכולות, לפעמים יש שם סחורה מאוד מאוד רגישה, כמו תרופות, זה שירות שהיינו הראשונים בעולם לתת אותו, על כל אלפי מכולות שלנו, הכל כמובן זמין גם במובייל, ואני אתן ככה יותר דגש על מה שסיפרתי לכם, על הנושא של שטר מטען אלקטרוני, שזה באמת, אני חושב שזה איפה שהדיגיטל לוקח לדרך שונה לעשות עסקים, למעשה הטכנולוגיה של הבלוקצ'יין, שאתם כולכם מכירים את הביטקוין, אז שהיא יושבת גם על הטכנולוגיה של הבלוקצ'יין, מאפשרת לגופים שאין ביניהם אמון לעשות טרנזקציה מסחרית. כך למשל, כשמעבירים כסף בביטקוין, זה לא עובר דרך איזה בנק מרכזי, כמו שהיום אני כותב צ'ק ונותן אותו למישהו, ואז מסלקה וכו'. וגם פה בספנות, למעשה שוברים איזה משהו מאוד מאוד בסיסי, הקטע המסחרי העיקרי בספנות זה שטר המטען, ובאמת סימה הייתה הראשונה לאמץ, אנחנו גם נכנסנו והשקענו בסטארט-אפ הזה, אני גם יושב בבורד שלו, כדי לכוון אותו לצרכים של הספנות. אני שמח להגיד לכם שהחברה מספר 2, שחברה מספר 1 בעולם MEC, ימצא איזה לגמרי, עוד שתי חברות מהטופ 10 נכנסות לזה, וזה כנראה יהפוך להיות הסטנדרט העולמי, וקשה למצוא סטנדרט בדבר הזה, כי יש פה המון תהליכים, זאת אומרת, התהליך מהמפעל היצרני ועד בסוף ללקוח הסופי, מה שיפה כאן, שלא שינינו את התהליך העסקי, זאת אומרת, אותם תהליכים קורים, למעשה, הבלוקצ'יין פה, האפליקציה של וייב, היא מה שאני קורא קוריר דיגיטלי, כל מה שהיה פעם בנייר, היום קורה בצורה דיגיטלית על המערכת, ולמעשה המערכת יודעת להגיד בכל רגע נתון מי האונר של המטען. אייל, אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה כאן, שעלתה בדיוק על השקף הזה של הבלוקצ'יין, השאלה שעלתה קודם כל היא לגבי האינטגרציה של כל המערכות. יואב שואל, מה הסוד של האינטגרציה של כל כך הרבה מערכות כל כך מדויקות, ויש שנמצאות כרגע בביצים, והאם באמת אתם, המטרה היא שהבלוקצ'יין הוא יהיה, הוא זה שיארגן את האינטגרציה? אז אני, לא, כרגע מה שעושה את האינטגרציה זה למעשה מידלוור שהתמנו, באמת, הייתי אומר שהשלב הראשון כדי להביא את הבסיס לעשות מערכות דיגיטליות זה שיהיה לך מידלוור טוב, שמאפשר לך למעשה סרוויסיס בין מערכות, הרי כשעושים את הפרונט בדיגיטל, אנשים לפעמים לא יודעים, אבל הבעיה היא זה לא ליצור את הפלטפורמה הדיגיטלית שמקבלת נתונים. זה בסוף, וגרטנר פעם נתן מפתח של 1:7, ואני חושב שהוא מפתח די מדויק. על כל שעה שמשקיעים בפרונט, משקיעים 7 שעות בבק. והנושא הזה של מידלוויר מאפשר, ב-OSB, מאפשר לעשות אינטגרציה של תהליכים עסקיים בין מערכות שונות. בעולמות הענן, שאנחנו חזקים מאוד באז'ור,
אז עברנו, בעולמות ה-XP, עברנו גם באמת ל-microservices, וכשבתוך תהליך הקורטשן שקורה ב-legacy, ב-SAP, יוצאת בקשה למערכת הדיינמיק פרייסינג, להביא את המחיר המומלץ, אז למעשה זה מייל סרוויס שיוצא למערכת שנמצאת בענן, שהיא כבר יודעת לקחת את כל הנתונים ולחזור עם המלצה. אז כן, צריך להשקיע פה בנושא של אינטגרציה, וזה מודלים היברידים לחלוטין, חלקם און-פרם, חלקם בענן. הבלוקצ'יין הוא קודם כל בפני עצמו, אנחנו מתרכזים בזה שהוא יהפוך את, את כל התהליך המסחרי עם ניירות מקור, מה שנקרא ניירות מקור, לתהליך דיגיטלי. בהחלט יש פוטנציאל לבלוקצ'יין להפוך להיות רשת שמחברת בין גופים שונים. אני מניח שלזה התכוון מי ששאל, זה פחות לחיבוריות בתוך הארגון, זה יותר לחיבוריות באקוסיסטם. אז אחד הפיצ'רים או אחד הדברים הטובים שגם וייב מציעה לעולם, ויש עוד ניסיונות דרך אגב, יש ניסיון בספנות, IBM ביחד עם מרסק, הקימו מיזם שנקרא TradeLens, שמחבר את חברות הספנות ואת הנמלים ועוד אנשים באקוסיסטם, משתמשים פה גם בבלוקצ'יין של IBM, אני חושב, אני לא רוצה להיכנס פה להבדלים בין decentralized ל-centralized, אבל בנושא ששתה המיטה אנחנו עובדים מרשת decentralized, כמו הביטקוין, כלומר אין גוף מרכזי, שזה המהות היותר בסיסית של הבלוקצ'יין בצורה המסחרית, ועוד שבטריידלנס אז כן יש, זה בלוקצ'יין יותר מרכזי, כלומר יש איזה ביג בראדר שמנהל את הנושא, אז לכן טרנזקציות מאוד עסקיות יהיה להם קשה לממש, הם באמת מתקשים בזה, אבל טרנזקציה ששיתוף ידע בכל רגע נתון, והרעיון הוא שכל גוף משדר לתוך האקוסיסטם, לתוך הבלוקצ'יין, את כל הטרנזקציות שלו, ודרך זה נותנים ללקוחות הסופיים אינפורמציה, וכל רגע נתון איפה המטען שלהם. זה נשמע די מדהים, כל הקטע הזה של השיתוף ידע והניהול ידע, ובדיוק בהקשר הזה של השיתוף ידע, אמיר שואל, האם האינטגרציה והדאטה עוזרים לכם להפיק לקחים מהמקרה בתעלת סואץ? אז תראה, קודם כל המקרה בתעלת סואץ, אני חושב שקודם כל די חידד את הבעיה שקורית היום, שיש עומס, הביקושים מאוד עלו, אחרי עשור שהיה עודף היצע, עכשיו יש עודף ביקוש, ואז פתאום אונייה אחת שנתקעת של אברגרין, חוסמת לכמה ימים, יוצרת פקקים נוראים. את זה קשה לחזות, אבל אנחנו כן משתמשים בנתונים כדי לדעת לכוון למשל את המהירות, כדי להגיע בזמן לנמלים. אוקיי? הנושא הזה של חלון כניסה לנמל, ופתאום אתה מתעכב, כי היה פקק פה או שם, אתה צריך להחליט אם אתה מדלג למעשה על נמל, כדי להגיע בזמן לנמל היעד הסופי שלך, אם אתה פתאום שט יותר מהר שזה יותר צריכה דלק וזה יותר עלויות, אז יש חשיבות והמערכות הולכות להיות יותר ויותר מתוחכמות בנושא ניהול הרשת. עדיין, שוב אני אומר, אני חושב שהתעשיית הספנות מפגרת אחרי תעשיות אחרות בתחום הזה, אבל היא עושה קפיצת מדרגה מדהימה בשנתיים האחרונות, זה לא רק צים, כולם משקיעים בזה, הראשונים שהתחילו עם זה היו חברת מרסק, שהם היו מספר אחד בעולם, שלפני כמה שנים הקימו גוף דיגיטל, והמנכ״ל שלהם קרא שהוא קולט 300 איש עם ג'ינס קרוע ושיער מטולטל. אז בהקשר הזה, מעניין לדעת, מדהים, בהקשר הזה ככה שאלה אחרונה, כאילו לסכם את המצגת הדי מדהימה הזו, הרי אתם עושים כאן שינויים מפליגי לכת, או מפליגי שי, אתם עושים יכולות, מכניסים יכולות, אבל מה צריכים הפקטוריז, הבתי חרושת, אנשי עסקים להבין מזה? איך הם יוצרים את התור שלהם? איך הם צריכים לעבוד מולכם? האם גם הם צריכים להשתנות? האם השינוי שלכם הולך להשפיע בכלל על התהליכים שקורים שם מאחורני, אצל אותם לקוחות שלכם שצריכים להשתמש בשירותים שלכם? כן, בוודאי. תראו, זה מתחיל מזה שעולם הספנות מבוסס בעיקר על EDI, על מסות של העברות נתונים
מה שנקרא בסטרקצ'ר מובנה מראש, אם זה בוקינג ושיפינג אינסטרקשן ואחרי זה, כל הטרנזקציות הטיפוליות והמסחריות, ויותר ויותר עוברים לעולמות של ה-API, של אפליקשן לאפליקשן, ואז גם אנחנו עכשיו בונים פלטפורמות שיאפשרו חשיפה ל-API, וגם הלקוחות, בעיקר הגדולים, עובדים מול באקוסיסטם לאפשר יותר שימוש ב-API. יש נושא של ניסיון לסטנדרטיזציה עם ה-Digital Container Shipping Association, אני חבר שם ב-General Assembly, זה ניסיון של גוף של 9 חברות גדולות, מורכב מ-CIOs, לעשות סטנדרטיזציה תפעולית, קצת להגיע לרמה שיאטה בתעופה. כלומר, במקום שכל אחד יפתח את השפה שלו, ואז יש מגדל בבל, שזה די מה שקורה בשנים האחרונות, להחליט על סטנדרטיזציה, סטנדרטיזציה של איבנט, סטנדרטיזציה של פרוטוקולים, סטנדרטיזציה של תקשורת, של גם הסטנדרטיזציה של שטר מטען, שאנחנו דוחפים שהנושא הזה של וייב יהפוך להיות סטנדרט, ואז יש פחות, הייתי אומר, פחות הוצאות לכל האקוסיסטם, כולל לכל הלקוחות, ויהיה יותר קל לעשות עסקים. הקטנים יותר משתמשים בפלטפורמות דיגיטליות שמאפשרות להם לדלג על המידלוויר, על המשלחים, ולחסוך הרבה מאוד כסף, כי כדי, זה לא כמו טיסה שאתה מזמין היום, וכל אחד יכול להזמין כרטיס אשראי, צריך פה ידע של שחרור מהמכס ועוד כל מיני דברים לוגיסטיים, והפלטפורמות הדיגיטליות המודרניות מאפשרות לחסוך מתווכים, עושות את החיים יותר קלים, גם בנושא תמחורים וגם בנושא של תהליכים לוגיסטיים, אז זה בהחלט משפיע על כל האקוסיסטם. אני רק, ברשותכם, אני מציע רק עוד 2 שקפים, רק להגיד מה הכי סקסס פקטור כדי להצליח לעשות מהפכה כזאת בחברה גלובלית גדולה. הייתי אומר שצריך שיהיה בגוף יכולות טכנולוגיות וניהוליות חזקות, חייבים להיות פרואקטיביים, זה לא רק לקבל מלמעלה את המשימות, אלא חלק גדול מהפרויקטים שאתם רואים פה, גוף ה-IT יזם ובא והציע לביזנס, שיתוף פעולה טוב בין הביזנס ל-IT חייב להיות, חייבים לדעת לנהל פרויקטים, חייבים לדעת לנהל פרויקטים, כי בסוף מה אנחנו עושים? אנחנו עושים עשרות פרויקטים, צריך לדעת לנהל אותם בצורה טובה, מתודולוגיה של ניהול פרויקטים היא סופר קריטית, וצריך פה גיבוי של ההנהלה, ולחילופין, מה האתגרים? זה באמת למצוא את הריסורס היותר, הנושא של ארכיטקטים ודאטה סיינטיסט ופול סטאק, שינוי של קונספט, מסרוויס פרוביידר להפוך להיות ביזנס אנבלר, אני יכול להגיד שאני מבלה שליש מזמני בפיתוח עסקי ולא רק בניהול גוף IT. ספציפית לנו, למרות שיש לנו תקציב לא קטן, אבל יחסית למתחרים שלנו, יש לנו תקציב שהוא 10% אולי מהמתחרים, לכן צריך לבחור את הדברים החכמים, כדי להתחרות בגדולים, וזהו, במקומות שההנהלה לא מבינה שצריך לעבור למערכות חכמות, אז זה בעיה. זה חלק מהעניין של הטרנספורמציה הדיגיטלית, אני מסכים מאוד. תשמע, זה היה פשוט מרתק, אני אישית, לראות את כל העולמות האלה, אני אישית מתחבר גם לבלוקצ'יין באופן ספציפי, ואני רואה שאתם באמת נכנסים לעולם הזה וליכולות שלו. אייל, אני מאוד מאוד מודה לך על הרצאה מאלפת, טרנספורמציה של חברה כל כך לא פשוטה, ובגודל שלה ובהשפעה שלה עלינו, ובכלל לכולם, אנחנו הגענו ככה לסוף הוובינר, שלפי דעתי מרתק כמעט בכל דקה שלו, אני ודאי מודה לכל אחד ואחד מכם שהגיע הנה, שנשאר איתנו, ששמע, שהיה, אני מודה לכל מי ששאל את השאלות, ואני מודה כמובן לכל אחד מהמרצים, על התשובות, על האמירות שלהם, חבר'ה, תודה רבה וניפגש בוובינר הבא שלנו, שיהיה פחות או יותר בעוד כמה, דרך אגב, בלשכה זה כמעט כל שבוע וובינר אחר, אתם יכולים להתעדכן, להיכנס לאתר שלנו ולצפות בכל האפשרויות שיש. חבר'ה, תודה רבה לכולם, היה טוב, היה נעים, וניפגש. תודה רבה אלון, תודה רבה לכל המשתתפים, להתראות במפגש הבא. תודה רבה, ביי.